שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו בתוכנית מיוחדת של מגזין העולם היהודי לקראת חג הסוכות, קצת מנוחה מהקורונה, קצת מנוחה מהטרדות היומיומיות ואפילו מהמתקפות על ערוץ 20, ואנחנו איתכם במשדר מיוחד שמטרתו להביא לכם קצת את אווירת החג אליכם הביתה. אנחנו נהיה עם הרבה שליחים בעולם, בארץ ובעולם, שמביאים אור לעם ישראל לקראת חג הסוכות. נדבר על מה שקורה בבסיסי צבא הגנה לישראל, איך נערכים שם לחג הסוכות. נשמע קצת גם על מה שקורה כמובן כאן בארץ, איך בונים סוכה בזמן שהקורונה משתוללת ברחובות, ואנחנו צריכים להגיע אל אנשים קשישים שהפעם לא יכולים לקבל עזרה מבני משפחה. יש מי שיתגייס לעניין הזה. אנחנו נשמע גם על ארבעת המינים, על המגדלים והמשווקים, מה קרה השנה, איך הם גידלו וגם איך הם שיווקו השנה את ארבעת המינים. אנחנו יודעים שזה עבד השנה קצת אחרת. וגם למי שרוצה לעשות עוד משהו עם ארבעת המינים, אנחנו נביא לכם גם מתכונים, אולי גם קצת סגולות ורפואות מארבעת המינים ומה שאפשר לעשות איתם גם אחרי חג הסוכות כמובן. את כל זה אנחנו נעשה במשדר המיוחד שלנו, מגזין העולם היהודי, ואתם מוזמנים להיות איתנו בשעתיים הקרובות. אולי תחילה נפנה אלייך, איילה חג'אג'. טלי. כן, שלום וברכה. שלום. טלי אביטל חג'אג', ואת הבאת לנו כאן את, נרחיב על זה בהמשך, אבל הבאת לנו בעצם את ארבעת המינים. זה לא נראה בצורה שאנחנו מכירים אותם, זה לא הלולב, האתרוג, ההדס והערבה שאנחנו כולנו מכירים, שמת אותם בצלחות. אבל את, בהמשך השידור שלנו, תדברי איתנו קצת על הסגולות שיש במינים המיוחדים האלה. למה דווקא בחרו בהם, התורה בחרה בהם כמינים מייצגים. ונשמע קצת גם אולי מה הסגולות הרפואיות שיש בכל אחד מהם, נכון? נשמע, ואפילו נכין, ויהיה מגניב. נעשה הכל ביחד, בעזרת השם. אנחנו רוצים אבל תחילה לפנות ולשמוע מה קורה בבסיסי צה"ל, איך נערכים שם לחג הסוכות. אנחנו יודעים שלא מכבר הוכרז עוצר יציאות בצבא הגנה לישראל, זה אומר שהרבה מאוד חיילים נמצאים בבסיסים בחג הסוכות הזה. אנחנו רוצים לומר שלום לרב סרן הרב אודי שוורץ, שלום לך. שלום וברכה וערב טוב, חג שמח. חג שמח, אנחנו מתכוננים לחג הסוכות, ורוצים לשמוע איך אצלכם ברבנות הצבאית הראשית מתכוננים לחג הסוכות. אז ראשית, הערכות השנה באמת הייתה מורכבת יותר מאשר מה שהכרנו בשנים קודמות, בשנים אחרות. השילוב המיוחד של לא מעט כוחות שפזורים בדריכות מבצעית גבוהה, יחד כמובן עם כל ההגבלות של נגיף הקורונה, יצרו כמה אתגרים שלא בדיוק הכרנו בעבר, למשל, העובדה שיש הרבה מאוד חיילים שנמצאים בעוצר יציאות עקב הקורונה מצד אחד, ומצד שני מחולקים לקפסולות באופן מאוד מאוד ברור והדוק, מחייב לבנות ביחידות הרבה יותר סוכות, מחייב להיערך לתפילות, לספק ארבעת המינים לכל קפסולה וקפסולה, כדי שכל חייל באמת יוכל ליטול ארבעת המינים כהלכתם. וברוך השם, בעקבות מאמצים מאוד מאוד משמעותיים שהתבצעו ברבנות הצבאית, תחת ההגדרות של הפיקוד הבכיר של צה"ל, שדרש חג כהלכתו. כך היה גם בפסח האחרון, וכך גם בחגי תשרי הנוכחיים. הפיקוד הבכיר של צה"ל דרש שבכל מקום חיילים יחגגו חג כהלכתו. למרות הקורונה, למרות הריחוק מהבית, החג נדרש היה להיות חג כהלכתו. וברוך השם, אני חושב שעלה בידינו לעמוד בנושא הזה, לבנות הרבה יותר סוכות מבשנים האחרונות, כולל ממש ב-48 שעות האחרונות עוד רכש בזק מהיר של כל הגורמים, של עוד כמה סוכות שעדיין היו חסרות, כדי שבאמת בכל יחידה יהיו כמה שיותר סוכות, כך שהחיילים גם יוכלו לאכול בסוכה, בהרבה מקומות גם לישון בסוכה, וגם לשמור באופן הדוק על כל ההנחיות ובעיקר על ההפרדה בין הקפסול. כן, אתה יכול, הרב אודי שוורץ, רב סרן, להגיד לנו שכל החיילים באמת קיבלו ארבעת המינים, כלומר, יש באמת אפשרות לצבא לנפק לכל מי שדורש, כל מי שרוצה, ליטול ארבעת המינים בחג? היא... כל כך הרבה חיילים נמצאים עכשיו ביחידות. התשובה היא חד משמעית כן, כמויות ארבעת המינים שסופקו השנה לצבא גדולות לאין ארוך לעומת שנים קודמות. אגב, גם רמת ההידור
של אותם ארבעת המינים הולכת ומשתפרת, הודעות שאנחנו מקבלים מכל מיני חיילים ורבנים ומפקדים בכל מיני יחידות על רמה מאוד גבוהה של ארבעת המינים. לא כל חייל מקבל סט אישי, אבל בכל בית כנסת, עד לנקודות הקצה המרוחקות ביותר, לרבות חיילים שנמצאים באיזושהי עמדה מבודדת, עמדת טנק של ארבעה חמישה חיילים, גם לשם הגיע סט כשר של ארבעת המינים, כאשר השנה צירפנו גם ערכה מיוחדת ששומרת על הטריות, אריזה מיוחדת ששומרת על הטריות של ארבעת המינים, כך שגם אם לא יהיו במקרר, הם נשמרים במצב טוב. באותם מקומות שבהם חיילים מתפללים ונדרשים להעביר ארבעת המינים מיד ליד, הצבנו גם ערכות של חיטוי, של אלכוג'ל, עם הנחיות מאוד ברורות לחטא את הידיים בין אחד לשני, כדי שנוודא שגם בנושא הזה של העברת ארבעת המינים מיד ליד, לא חלילה יוצא תקלה, והדבר הזה לא מהווה איזושהי פגיעה. בהחלט נשמע שנערכים שם בצהל. אגב, אתם נערכים לשהייה ממושכת בבסיסים, עוצר יציאות כאמור, מה זה אומר מבחינת הרבנות הצבאית? זה לא סוד, זה פורסם שצהל נמצא בעוצר יציאות, והשהייה הממושכת מחייבת גם, כמו שאמרתי, חג כהלכתו בסוכות בארבעת המינים, אבל גם הרבה מאוד חיזוק ועידוד של החיילים. אני יכול לספר ולשתף שאתמול הרב הראשי לצהל ואני סיירנו במוצבי יוצבת הבשן, ברמת הגולן, עברנו בין מוצב למוצב, ומעבר לבדיקה, תקינות הסוכות וארבעת המינים בכל נקודה, חשוב היה לנו מאוד, כמו בכל הביקורים, לשמוע את החיילים, לשוחח איתם, לחזק את רוחם, ואני יכול להעיד שבאמת חיילי צהל מבינים את המצב, מבינים את עוצר היציאות שנגזר עליהם, מקבלים את זה בסך הכל ברוח טובה, ומחפשים ומבקשים לחגוג ולחוש את שמחת החג. אני יכול לומר לך שממש עברנו עד מוצבים מחלקתיים שיש בהם באמת כמות לא גדולה של חיילים, ובכל זאת גם סוכות בכל מקום, גם ארבעת המינים בכל מקום, אבל מה שבעיקר שמחנו לראות, זו בכל זאת איזושהי אווירת חג, ואיזושהי רצינות וכנות ונכונות של החיילים, גם לחגוג את החג, אבל גם כמובן לבצע את המשימה המבצעית והביטחונית שמוטלת עליהם. בהחלט, ואנחנו מאחלים לכם הרבה הצלחה ברבנות הצבאית עם המבצע החשוב הזה, גם מבצע חג סוכות וגם מה שיהיה אחריו. תודה רבה לך, רב סרן אודי שוורץ. תודה רבה גם לכם, אני רוצה גם מכאן לאחל לכל החיילים, לבני משפחותיהם שנשארים, שיהיה חג שמח לנו, לכל עם ישראל, נשמור כולנו על ההנחיות, נשמור כולנו על הבריאות, והחיילים בכל מקום יבצעו את משימתם ויבטיחו את שלומנו וביטחוננו. חג שמח. בהחלט, חג שמח, תודה רבה. ואנחנו חוזרים אלייך, טלי חג'אג', אביגטל חג'אג'. ארבעת המינים, אנחנו רגילים שהם נמצאים בסדר מסוים, אוחזים אותם בצורה מסוימת, אבל את אומרת, רגע, חכו, אחרי חג הסוכות יש הרבה מה לעשות איתם. אז הבאת לנו כאן על השולחן ארבעת מינים, אולי תציגי אותם ככה. אז אני אציג, אני... ואפילו נגביע קצת כדי שנראה מה יש כאן. מכן. יש לנו אתרוגים, יש לנו... יש לנו ערבה, הדס. ואנחנו נדבר על הלולב, הוא לא פה, אנחנו נדבר עליו. ועל הלולב לא כאן, אוקיי. אז אנחנו, בוא נדבר ככה, בוא נתחיל עם הפרי הכי חשוב. אני אשמח להציג את עצמי רגע, אפשר? בטח, בשמחה. למה לא? אז אני טלי, אני בעצם ארומטרפיסטית, רוקחת טבעית, ויועצת של צמחי מרפא, מנהלת את משלה מהטבע, שזה עסק לסדנאות רוקחות טבעית, כיום מן הסתם הוא פחות פעיל בתקופת הסגר, אבל נמשיך להביא את הידע לכולם. בהחלט. ובאמת נכיר את היכולות ריפוי של הדס, ומה אפשר לעשות בעולם הרוקחות הטבעית. אז את רוצה להתחיל עם הדס דווקא? לא, אולי דווקא עם הערבה, אתה יודע? עם הערבה? תמיד, כן, תמיד... כן, תמיד שמים בצד את הערבה. אז בואו נראה מה אפשר לעשות עם הערבה. אז כמובן שאחרי שנטלנו על ארבעת המינים, וברחנו ועשינו כל מה שצריך, והחג עבר, אפשר גם לקחת את הערבה ולעשות איתה עוד כמה דברים. עוד כמה דברים. מצוין. אז קודם כל, הרבה אנשים באמת לא... אני חושב שהערבה היא ממש בצד, ולא מכירים את כל הדברים שהערבה יכולה לתת לנו. וחשוב רגע להגיד, לערבה יש חומר פעיל שנקרא סליצילין, שמי שמכיר הוא נגזרת של חומצה סליציליאטית, שממנו עושים את האספירין. זאת אומרת שזה כאילו התרופה נוגדת קרישה, כאילו מדללת דם הכי כאילו מוכרת בעולם המערבי. וגם ברפואה הסינית משתמשים בו לאותן מטרות.
ומאמינים שבעצם הוא מניע דם, ולכן הוא נוגד כאב, ואחד הדרכים להשתמש בו זה פשוט בחליטות, מרתחים של 5-10 דקות, מרתחים קצרים של העלים, ואותם לשתות, למי שיש לו בעיות מסוימות בהקשר הזה. ובעולם הרוקחות הטבעית, לעלים של הדס הם בעצם מלאים בכלורופיל. כלורופיל זה הפיגמנט, הצבען של הצבע, שנותן את הצבע הירוק לעלים. ומה שאנחנו עושים איתם, אנחנו נייבש את הערבה, אני אדבר עוד מעט, אנחנו מייבשים הכל, מייבשים את כל ארבעת המינים. בכלל ברפואה הטבעית הרבה פעמים מייבשים. מייבשים את הצמחים. כלומר, אבל עדיין הסגולות הטבעיות שנמצאות בתוכם נשמרות גם אחרי הייבוש. נכון, הרבה צמחים, עצם זה שאנחנו מייבשים אותם, אנחנו בעצם גורמים לחומר הפעיל שלהם להיות יותר מרוכז. כי אין כבר, כאילו אין את המים, אז החומר הפעיל יותר מרוכז. ובעצם אנחנו מייבשים, מילה קצרה איך מייבשים צמחים, אני הכי אוהבת לייבש אותם בתוך שקית נייר, אבל אפשר לייבש אותם גם תלוי, כמו שכזה הרבה מכירים, שיש כזה צרורות תלויים, אפשר גם בסלסלת קש מעוברת. מייבשים, אחרי שהצמח יבש, אנחנו בעצם תוכנים אותו, ואנחנו יכולים להכין ממנו פילינג פנים. בעצם הכלורופיל, בגלל שהוא נוגד חמצון, הוא ממש טוב לאור אקנטי, אור עם אקנה, שיש המון המון רעלים, ואנחנו רוצים לסלק רעלים. אז בעצם אנחנו יכולים פשוט, אחרי שיבשנו, לקטוש את הצמח, אפשר רואה במכתש ואלי, הראיתי פה, הבאתי פה מכתש ואלי, מי שעדיין לא מכיר. כן, כן, אנחנו רואים. הנה, אני אסמן עליו עם הערבה. כן. אוקיי, אפשר עם מכתש ואלי, או במתחנת תבלינים. ואז בעצם, איך שאני אוהבת להכין אותו, אנחנו ניקח שתי כפות של גווקר, יש לי בולת שואל, כן, שהיא מאוד ידועה במטבחים, מאוד מוכרת, פשוטה. גם אותה נטחון, ונשים כף של ערבה תכונה. אנחנו נערבב הכל בצנצנת ונשים בצד, וברגע שאנחנו רוצים להשתמש, אנחנו לוקחים חופן של הפילינג הזה, מרטיבים אותו, מורחים על הפנים, עושים מיסוי עדין, שוטפים, ואני מבטיחה שזו תחושת רעננות, תחושה כיפית, וזה משהו שלגמרי אפשר לעשות עם ערבה מיד אחרי החג. כן, יפה מאוד. ואנחנו עוד נשמע עוד על הסגולות, גם של ערבה וגם של שאר המינים. ואני חייב לומר, טלי, שזה בהחלט מפליא שהצמח הזה, שנראה צמח די... כן, אין לו טעם, אין לו ריח, זה, אבל יש בו הרבה מאוד סגולות, וזה מאוד... מפליא, ואנחנו נשמע על זה. מעולה, אני כאן. כן, תודה רבה. אנחנו רוצים להפסקה קצרה של פרסומות, מיד אחרי זה אנחנו נשמע איך בונים עם הקשישים סוכות, ואיך עדיין מי שלא הספיק לבנות סוכה, מוזמן לעשות את זה באמצעות החבר'ה הטובים, הטובים באמת, שעוזרים לקשישים ולאנשים גלמודים לבנות את הסוכות שלהם. כן, מגזין העולם היהודי, ואנחנו עכשיו עם מיזם מיוחד של בניית סוכות לקשישים, בהחלט יוזמה חדשה, יפה ומבורכת בעיקר בתקופה הזאת, ואנחנו רוצים בהקשר הזה לדבר עם אריאל שוורץ, נדב שפירה וסימה פלוס. שלום לכם. שלום וברכה. אז אתם נמצאים, חן, תספרו לנו. אנחנו לא שומעים שוב פעם? אני יודע שאתם נמצאים עכשיו בסוכה שאתם בניתם, נכון? נכון, נכון. אז בואו ספרו לנו קצת, איפה אתם בונים את הסוכה ועבור מי ואת כל הסיפור. אנחנו מחבב אריאל גבעת שאול בירושלים. אנחנו יצאנו השנה במיזם, מיזם של כמידי שנה ושנה, לעזור לאנשים לבנות את הסוכות שלהם. השנה ידענו שהולך להיות הרבה יותר קשה, הולך להיות הרבה יותר מסובך, מהסיבה הפשוטה שיש יותר, יש הרבה יותר משפחות מבודדים, יש סגר ואנשים לא יכולים להגיע לבנות את הסוכה להורים שלהם. אז השנה יצאנו במיזם ביחד עם מנהל הקהילתי מיתרים, אנחנו יצאנו בבניית סוכות בקריית משה בשכונה וגם בגבעת שאול, ביחד מתחת פרויקט גדול מאוד של תנועת אריאל. באנו למשפחות, דוגמה סימה שאיתנו נמצאת פה, באנו אליה, סימה פלוס, אנחנו בנינו גם לה בנינו את הסוכה, היא אחת
מאות בארצי, אנחנו בנינו באזור ה-50 סוכות בכל קריית משה וגבעת שאול. אני ואריאל, הרכזי חבב של הסכים. כן, כל הכבוד לכם קודם כל על היוזמה, וסימה, את שומעת אותנו? כן. בואי ספרי לנו, כמה עזרו לך החבר'ה האלה באמת כדי שהסוכה שלכם תהיה בנויה השנה? אני מתנדבת במועדון מיתרים בגמלאים, ורשמו אותנו מי שמעוניין שיעזרו לו בבניית הסוכה, ונדב שמאחוריי הוא כבר עוזר לי שנה שלישית, הוא התקשר אליי, ושאל אם אני צריכה עזרה, אמרתי שאכן אני צריכה עזרה, אני כבר 14 שנה אלמנה, יש לי אומנם סוכה קטנה כל שנה, אני מתארחת אצל הבת שלי בנוף איילון, בגלל הסגר אנחנו קצת נקטעתם שם עם הזום, אבל אנחנו בהחלט רואים את התמונות ורואים את הסוכה ש... הם באו אליי, כן. עזרו... אבל הם עבדו שעות רבות, הקטינו אותם, אני מאוד מאוד מודה להם. בהחלט, ואנחנו רואים את הבנייה שלהם. נשמע שאחרי 50 סוכות אתם די מקצועיים, אריאל ונדב. שומעים אותנו? כן, שומעים אתכם. אני אומר שנשמע שאחרי 50 סוכות אתם די מקצועיים, נכון, אריאל? כמובן, כמובן, אנחנו פתוחים עוד לאנשים, אם מישהו רוצה. מוזמן להתקשר לתנועה של אריאל, ואנחנו בשמחה נמלא את הסוכה. אני עצמי פרסמתי את המספר טלפון למועדון הגמלאים שלי בגד, והם שמחו, חשבו שאני בת יחידה, ורק לי יש פרוטקציה אצל נדב, אבל אני נתתי להם את המספר, והם רצו אליהם להתקין להם גם כן את הסוכות. נפלא. כל הכבוד, ואנחנו באמת מברכים אתכם, נדב אריאל, על היוזמה היפה. מאחלים לכם שעוד תספיקו לבנות הרבה מאוד סוכות לפני החג, ותודה גם לך, סימה, ששיתפת אותנו. תודה רבה. ואנחנו נחזור אלייך, טלי אביטל חג'אג'. דיברנו על הערבה, ראינו שאת הערבה אפשר באמת להיעזר בה, לעשות איתה פנים יפות, לייבש, אם קלטתי נכון, לטחון עם קווקר, ולמרוח על הפנים, ויוצא, איך אומרים? פילינג. כן, פילינג לחג. לגמרי. אז עכשיו, עם הערבה אולי סיימנו, ועכשיו בואו נעבור לעוד משהו מארבעת המינים. נעבור נראה לי לאתרוג. אוקיי. אז אוקיי, אז האתרוג בעצם הוא בא ממשפחה מיוחסת, משפחת פירות האדר, משפחה שיש לה המון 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 סגולות, ובעצם גם האתרוג שלנו, הנה הוא כאן, בעצם הוא אתרוג ש... אפשר לחלק אותו להמון המון תחומים והמון המון סגולות מרפא, סליחה. אז קודם כל, כל מה שקשור לסילוק רעלים, הוא ממש מנקה את הגוף. זה מה שאנחנו גם מכירים מהלימון, אז גם לאתרוג יש את התכונה הזאת. בכל מה שקשור לטיפוח, אז בעצם האתרוג מלא בויטמין C, וויטמין C זה חומר מוצא לקולוגן, מי שמכיר, זה בעצם החומר שעוזר לחידוש הרקמות. ולגמישות שלהם, אז בכל מה שקשור לאור, הוא ממש משפר את האור ועוזר להגמיש אותו ולחדש אותו. וגם ויטמין C בעצם עוזר למנוע פיגמנטציה ומבהיר כתמים. חוץ מזה, אנחנו יודעים על האתרוג במסורות, יש כל מיני דברים, גם במסורת היהודית ידוע כמה שמשפר את כוח הגברה ואת הפיריון הנשי. מי שמכיר, יש את המסורת להכין ריבת אתרוגים לאישה אחרי, כאילו, לאישה שרוצה להיכנס להיריון. זה אגב הוכח מדעית? לא מוכח, זה אמרתי מהמסורת. אני אגיד, מתי שזה מוכח אני אגיד. אוקיי. ומהמסורת הפרסית... לא נשכח שאת רוקחת טבעית, כלומר, את צריכה להפריד בין סגולות לבין טבעוניות. נכון, לגמרי, לגמרי. אז תמיד יש לנו גם... גם מסורת חשובה וגם סגולות האלה יש להם מן סתם יסודות עתיקים ושורשים. לגמרי, והמשיכו אותם המון המון שנים. חשוב להגיד שיש דברים שעדיין לא נבדקו, זאת אומרת, אם היו בודקים אותם, אז אפשר לגלות את זה. למשל, אני אגיד, ברפואה הפרסית, היה נהוג להשתמש בסירופ אתרוגים למיגרנות, ובאמת ב-2015 עשו מחקר, ובאמת ראו שזה אכן עוזר. אז ככה שיש דברים שעדיין צריכים לבדוק, ובאמת הרמב״ם אומר על האתרוג שהוא טוב בעצם לכל מרפא, ובעצם עוזר לשקם בן אדם אחרי מחלה.
אז זה גם משהו שחשוב להכיר, ובואו רגע נבין איך משתמשים בו. אז ברמה הכי בסיסית, כמו שמשתמשים אפילו בלימון, חותכים את האתרוג, סוחטים אותו, ושותים אותו, שותים תמיד שלו, משתמשים בו בתזונה. לפנים אפשר ממש לקחת את תמיד של הלימון ולמרוח על כתמי פיגמנטציה. חשוב לי להגיד, במקום שקשור לכתמי פיגמנטציה, צריך להקפיד, בסדר? כאילו, אפילו 3 חודשים, כל אחד והסיפור שלה, כל אחד, אבל זה חשוב להקפיד. מה שעוד אנחנו יכולים לעשות זה להשתמש בקליפות. אז הקליפות של אתרוג מדהימות, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נפלט את הקליפות. אז הבאתי פה דוגמה של אתרוג שקילפתי, כאילו בעצם פילטתי את הקליפות. הדבר שאפשר לעשות איתו זה מרתח, ממש להרתיח אותו בערך 15 דקות, ואז בעצם לשתות את המיץ, זה מיץ מר, המשקה שיצא הוא מר, אבל כמו שהרמב״ם אומר, כשאנחנו מדברים על צמחי מרפא, אז מרפא זה מר בפה, אוקיי? מה שהוא מרפא, הוא צריך להיות מר. אם הוא לא מר, אז כאילו אם הוא מר, אז זה טוב. אם הוא לא מר, צריך לבדוק. לא, אז חשוב לדעת שדברים מרים הם דברים מרפים. אז באמת אנחנו יכולים לעשות מרתח מהקליפות, וכשאנחנו עושים מרתח מהקליפות, אנחנו שותים, אפשר לשתות את זה בזמן מחלה, אחרי מחלה, לסילוק רעלים, וכל מה שקשור לחולי. חוץ מזה, גם אותם אנחנו בעצם מייבשים, את הקליפות אנחנו יכולים לייבש, ואז שתי דרכים, אפשר או ממש להכין שמן תשריט, שאנחנו בעצם לוקחים קליפות מיובשות, ממלאים 15 צנצנת בקליפות, מוסיפים שמן, ואז בעצם נוצר שמן תשריט, שהוא שמן ניסוי מפנק לגוף. ועוד דבר שאפשר לעשות זה פילינג גם מהקליפות הדר, קליפות אתרוג, סליחה, פילינג ממש מפנק. לפני, בחנוכה העליתי על פילינג מקליפות תפוז. אז זה אותו עיקרון, יש את הסרטון ביוטיוב שלי, של משלה מהטבע, אנחנו תוכנים את הקליפת הפוז, מוסיפים שמן ונוצר פילינג מדהים, פילינג שהוא גם מבהיר פיגמנטציה. אז גם בריאות לגוף, גם בריאות לאור, הפנים, בכלל. זה ביחד, גוף ונפש זה ביחד. אז האתרוג לא סתם, יש בו גם טעם וגם ריח, יש בו גם הרבה סגולות. מדהים. ולא דיברתי, אני יכולה גם להציג עוד מוצרים שהבאתי, מי שמכיר את ארוגות, אוקיי, מפעל מקסים של רוקחות טבעית ונתיבות, יש להם ליין מוצרי אתרוגים, רואים פה את מה שהבאתי? אז יש להם גם קרם גוף, גם קרם ידיים, קרם רגליים וסרום אנטי אייג'ינג, כי אמרנו, האתרוג ממש כאילו משקם את הגוף ומשקם את האור, וממש קריטי. מדהים, מדהים, פשוט מדהים, איזה יופי. אנחנו בהמשך נשמע גם על ארבעת המינים, על המשך ארבעת המינים, שמענו על הערבה, על האתרוג. מה מחכה לנו בפרק הבא? לולה, ואני אתן איזה טיפ קטן, ועם ההדסים אנחנו ממש נכין משחות. ממש משחות עם ההדסים. כן, בלייב. ואגב, הכל טבעי, כלומר, הכל בצורה טבעית, מרתיחים, רוקחים, מורחים. אין פה שום מעורבות של איזשהו חומר כימי או משהו כזה. לא, לטבע יש הכל. מדהים, פשוט מדהים, יופי. תודה רבה, טלי אביטל חג'אג'. ואנחנו מיד נדבר גם על הסגולות המיוחדות שיש בצמחים האלה. אנחנו יוצאים להפסקה נוספת קצרה של פרסומות. אנחנו רוצים רק להסב את תשומת לבכם. אנחנו במשך התוכנית שלנו נדבר על האירוע המיוחד של ערוץ 20 שעורך בבנייני האומה במהלכו. במשך כל ימי החג אנחנו נהיה עם אומנים ועם יוצרים ועם זמרים וגם עם מגישי ערוץ 20 שיביאו לכם הביתה את המיטב שבמיטב של המוזיקה היהודית והישראלית כדי שאתם תוכלו להישאר בבית מה לעשות, בסוכה, ולצפות בנו, לצפות בערוץ 20, ולקבל את מיטב האומנים אליכם ישר הביתה, אל הסוכה. אתם מוזמנים להיות איתנו, ואנחנו מיד נדבר גם על המיזם החשוב הזה, שהופק בעמל רב כאן בערוץ 20, וישודר גם באמצעי תקשורת נוספים. אז אתם מוזמנים להיות איתנו. עיריית ירושלים וערוץ 20 מביאים את השמחה עליכם הביתה עם שבוע של הופעות לכל המשפחה מבנייני האומה בירושלים. בכל ימי חול המועד סוכות משעה 20:15 בערב, מיטב האומנים אצלכם בבית. בשידור חי בערוץ 20 ובדיגיטל.
מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, ואנחנו דיברנו על חג הסוכות ועל הערכות לחג הסוכות. יש מי שמסתבר שלא מסתפק בסוכה קטנה, אלא צריך, מה לעשות, משפחות גדולות, ברוך השם, בלי עין הרע, צריך גם סוכה גדולה, ואנחנו רוצים לשמוע עד כמה גדולה מעסקה לפיד, שנמצאת איתנו על קו הטלפון. שלום לך. שלום וברכה. אז עסקה לפיד, אנחנו גונב לאוזננו שאת נדרשת לסוכה כה גדולה, עד כך שיש לסוכה שלכם 14 חדרים, זה נכון? נכון מאוד, לא השנה בגלל הקורונה, אבל בשנה שעברה הייתה לנו גרים בסוכה, בחד הסוכות, עושים בודקים כמה אנשים יהיו ביום שיהיו בו הכי הרבה, ולפי זה בונים את החדרים, שיהיה גם לילדים הרבים וגם לכל הנשואים שמגיעים. וחיים בסוכה, אוכלים, ישנים, כל מה שעושים, פשוט עוברים לגור בסוכה. זה נראה שאתם ממש עוברים לגור בסוכה, כי עם כל כך הרבה חדרים צריך גם הרבה מיטות ועוד כל מיני ציוד, מה שנקרא, לא מבוטל. מה אתם מכניסים שם בתוך הסוכה הזאת? אז באמת, העיקר זה באמת שיהיה מיטה לכל אחד, כמובן שולחנות לאוכל וכיסאות, וכמובן שיהיה גם מקום לשבת, וכל אחד מכניס גם לפי הצרכים שלו, ואני מכניסים צבעות קטנות עם ספרים, והקטנים יותר מכניסים דברים ממשחקים, כמובן לולים לפי הצורך, כל מה שצריך. מה עם אוכל ומשקה לכל החבורה הגדולה הזו? בוודאי, כאילו מכינים בבית ויוצאים לסוכה, סוכה היא בקרקע, והכל מוצאים החוצה. אבל בוודאי, אוכלים בכל הארוחות בסוכה, ושנים כולם בסוכה. תגידי, כמה זמן לוקח לבנות כזה, כזו מעצמה? האמת היא ש... זה רק עניין של תכנון, לפעמים לומר שבדרך כלל לא מתחילים לפני יום כיפור, מוצאי יום כיפור, לפעמים את הקרשים מספיקים עוד להוציא קודם, אבל הבנים בישיבות וגם בעלי, לאף אחד אין זמן לפני יום כיפור, מוצאי יום כיפור תוקים יתד, וברוך השם, 4 ימים לבנות את הסוכה, לקלוט סדינים, לקשט, ברוך השם. כן, ואת מלבד התואר החשוב הזה של בעלת סוכה עם 14 חדרים, בלי עין הרע, גם משמשת כאחות במחלקת הקורונה בבית החולים. תקופה מאתגרת ולא פשוטה לכשעצמה, אולי תספרי לנו על השילוב המיוחד הזה. מה יש לומר על השילוב? משתדלים, אבל לפעמים קשה, העבודה במחלקה היא באמת עבודה מאתגרת, ובין ובין, כאילו יש משמרות, וכשאתה במשמרת אתה כולך במשמרת, וכשאתה בבית אתה כולך בבית. ומצליחים ככה לתמרן בין בני הבית המרובים והצורך להכין לחג, ובין עבודה לא פשוטה, במחלקה לא פשוטה? משמרת במותי יום כיפור ובלילה למחרת. ועכשיו, יש זמן לקצת הסוכה ולבשל. יפה. אנחנו מאחלים לך הרבה הצלחה בכל המשימות החשובות והרבה נחת בסוכה. עסקה לפיד, מרכז שפירה, תודה רבה לך. תודה רבה וחג שמח לכולם. חג שמח. טוב, סוכה, 14 חדרים, לא פשוט, וואו. מעצמה שם במרכז שפירה. מדהים. כן, באמת מדהים. פנק. ואנחנו חוזרים אלייך, טלי אביטל חג'אג', דיברנו על הסגולות, ואנחנו כל פעם תואמים מאוד סגולה ומאוד אחד מארבעת המינים, אז דיברנו כאן על הערבה, על האתרוג, ואנחנו אולי נרחיב ככה בהמשך. רצית אגב לספר לנו על השמן הזה, נכון? כאילו... לא, עדיין לא. עוד לא הגענו לשמן? כן, לא הגענו. טוב, אז עכשיו אנחנו הגענו ללולב. אוקיי. אז ללולב לא הבאתי פה יותר מדי אינסטרומנטים. הלולב בגדול לא משמש ברוקחות הטבעית, כאילו החלק של הלולב. אבל מן הסתם, הלולב, עץ הדקל, פרי שחום נתן, תמר שמו. ובאמת זה פרי מדהים, סופר פוד. מטורף, אנחנו הרבה פעמים מחפשים סופר פודים מכל מיני מקומות בארץ, נכון? ספירולינה, כל מיני דברים שכאילו, וואלה, לא גדלים פה.
והתמר השתבח, וכאילו ממש מפאר פה את המדינה והעצים שלו, ובאמת, כמו שאמרתי, הוא ממש סופר פוד, ואני אתן שני דברים שאפשר לעשות איתם מבחינתי, גם בתור אימא, אחד הדברים שאני הכי אוהבת לעשות עם תמר זה כדורי תמרים לילדים, והטריק שאני אתן לכם, שאפשר להכניס לכדורי תמרים הכל. מה זאת אומרת? כל מיני דברים שילדים פחות יאהבו, פחות יאכלו, אנחנו יכולים לשים בכדורי תמרים, כי לתמר יש חלק מאוד מאוד מתוק ומאוד קל להחביא בו כל מיני דברים. אחד הדברים שאני אוהבת לשים זה הפקה של סירפד. סירפד, מי שלא מכיר, זה צמח שהוא מדהים בכל מה שקשור לברזל ולהמון המון ערכים תזונתיים אחרים, אז אני פשוט שמה הפקה של סירפד בתוך הכדורי תמרים, וכל מיני גוזים ועוד כל מיני דברים טובים. זה דבר אחד. דבר נוסף זה סילן. אוקיי, סילן, אני מדברת כמובן על סילן שהוא 100% תמרים, ללא תוספת סוכר, שאפשר לעשות איתו פשוט מסכת הזנה. אוקיי, זה נשמע אולי מוזר לקחת סילן ולמרוח על הפנים. רק ממש הסילן זה פשוט מיצוי של תמרים. דבש תמרים, כן, לגמרי. כמובן הסילן שהוא 100%, ובאמת פשוט לקחת בין כפית לכף סילן, למרוח על הפנים. שוב, אני יודע, זה נשמע מוזר. כן, מרחנו הכל על הפנים כבר היום, אז עכשיו הגענו גם לזה. כן, אבל סילן הוא פשוט מסיכת הזנה. אוקיי, אז אחרי שעושים פילינג, אחרי שכאילו מנקים את האור, אנחנו רוצים להזין אותו. ובאמת הסילן הוא מדהים, אפשר 5-10 דקות להניח את הסילן, כאילו לשכב בבית, גם ככה בבית, אף אחד לא רואה אותנו, אז לשים את הסילן ואחרי זה לשטוף את הפנים, ובאמת קיבלנו פנים מוזנות מכל טוב, מהרבה ויטמינים, הרבה מינרלים, וזה אחלה לתקופה הזאת ובכלל. מדהים. תגידי, אנחנו מבינים שכפשוטו, כלומר, כשאנחנו אומרים שלעץ התמר יש טעם ואין ריח, אז כל מה שאמרנו פה זה בעצם מהטעם. הטעם זה אותם תמרים. יש מה לעשות עם ענפי הדקל? יש להם לכשעצמם איזושהי סגולה, משהו בריאותי? האמת שלקראת המפגש היום ניסיתי לברר משהו שאולי אני לא מכירה, אבל לא, אני לא הגעתי לאיזושהי תשובה. אולי יש פה מגוון של צופים שמכירים אולי דברים מסורתיים, אני בעצמי אשמח לשמוע. אז אם יש צופים כאלה, אז קדימה, תשתפו אותנו בידע. אני לא מכירה שיש משהו בעולם הרוקחות הטבעית שעושים עם כפות מרים ועם לולבים. יפה, אז אנחנו עוד נמשיך עוד קצת עם הסגולות האלה עוד מעט. מצוין. ונשמע עם המיצויים וכל מה שיש זה. מה הפרק הבא? רק תשתפי אותנו. פרק הבא, הדס. ובהדס נכין שני דברים, והדס הוא מדהים, ואני רוצה לתת לו איזשהו עילוי. כי האתרוג הרבה פעמים נחשב כעילוי, בוא, אני רוצה קצת לתת להדס במה. בהחלט. יפה. אז אנחנו עוד רגע נקדיש להדס את הבמה שלו. ואנחנו עכשיו רוצים לעבור לשליחות, לשליחים שלנו בחוץ לארץ. אותם אנשים שנמצאים בקהילות בחוץ לארץ, שאנחנו מקפידים במגזין שלנו, מגזין העולם היהודי, לבקר שם לפחות בכמה קהילות בכל פעם. הפעם לרומניה, אנחנו רוצים לומר שלום לסגי ראובן, שלום לך. שלום, ערב טוב, שנה טובה. שנה טובה ומבורכת, ועוד מעט חג סוכות שמח. מה קורה אצלכם שם ברומניה, סגי, איך ההכנות? ברומניה, במה שאני... אנחנו ככה עובדים במקרה בהתאם למשבר הקורונה, בקפסולות, בתלמידים שעובדים, אתה יודע, שבוע שבוע בדומה למה שקורה בישראל. בית הספר משקיע המון משאבים כדי באמת לנסות ולעשות את החגים כמה שיותר חגיגיים, למרות באמת המצב הזה הנוראי בכל העולם. כן, ובהחלט אנחנו יודעים שהמצב אצלכם כמו בארץ הוא מצב שטעון שיפור, ויש גם לא מעט אנשים שמתמודדים עם מחלת הקורונה. אגב, מה קורה עם סוכות, חג הסוכות מורגש באיזושהי דרך? כן, תראה, אצלנו בבית ספר לאודר ראות בבוקרשט עושים פעילויות לחגים, מנסים כמה שיותר... גם אם יש תלמידים שמגיעים שבוע שבוע, אז אתה יודע, תלמידים שמגיעים באותו שבוע, הם עושים את הפעילות של החג, אלה שמגיעים שבוע אחריו, עושים עדיין את הפעילויות של החגים האלה, מאוד מקפידים על המסורת בבית הספר, ואנחנו מאוד מאוד מעודדים מכל המצב הזה. זה מעודד גם אותנו להכין את התלמידים ולראות אותם עושים את הפעילויות, זה נפלא.
בהחלט, ורואים, אנחנו רואים בתמונות את הפעילות שלכם? כן, יש תמונות מטרום עידן הקורונה ומעידן הקורונה, כך לצד ההבדלים ממש. אפשר לראות שלפני עידן הקורונה באמת רואים ממש את ההתקהלות, את השמחה בהרבה יותר, אירועים של אחרי הקורונה טיפה יותר מבודדים, אבל עדיין מקפידים לקיים הכל עם הקפדה על הנהלים. באמת, הבית ספר שלנו דואג לעניין הזה. ספר לנו קצת, סגי רובן, ספר לנו קצת על הקהילה ברומניה, כמה אנשים היא מונה, ועל ראשי הקהילה קצת, וההתארגנות שלכם שם. הקהילה ברומניה היא קהילה יהודית קטנה, יחסית לקהילות הגדולות באירופה. ברומניה יש מעט יהודים יחסית, קרוב ל-10,000. בית הספר שלנו, לאודר אהוד בבוקרשט, הוא היחיד שבעצם עובד מגן עד סיום תיכון, עם דגש על לימודים רגילים, עם כל המסורות היהודיות וכמובן לימודי עברית. ובאמת נשיאת בית הספר והמייצדת טוב הבינון מקפידה מאוד שלתלמידים נתן את כל המענה גם בתקופת הקורונה עם העברית, עם כל הלימודים. נערכים, באמת היו המון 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 נערכויות כבר משנה שעברה שהתחילו עם הסקר וגם בקיץ, ועושים כל מה שאפשר בדרך הטובה ביותר. בהחלט, מורגש מאוד ההיערכות שלכם שם, רואים ככה את בית הספר, גם בצל התכבדנו בביקור של שגריר ישראל ברומניה, דוד סרנג, אבל לטקס פתיחת שנה. אפשר לראות שבטקס, טקס של שנה שעברה, היו ההתקהלות, הטקס של השנה, באמת שאמרנו, הוא הגיע, ועדיין היה טקס חגיגי עם שמירת מרחק, עם הקפדה על הפרטים. יפה, ואנחנו מאחלים לכם, סגי רובן, שם ברומניה, הרבה הצלחה, תמשיכו לעשות דברים טובים, ואנחנו מאחלים לכם, כמו שמאחלים לכולם, להגיע אלינו, לארץ ישראל, ואז נתחבר ביחד. הכל פה טוב, תדע לך, הכל מצוין, אפשר להגיע, אין קורונה, הכל רגוע. רק שתהיה בריאות לכולם, זה באמת הכי חשוב. תודה. שכולנו נהיה בריאים, שנעבור את זה, וכולנו נעבור את זה בשלום. תודה רבה וחג שמח לכם שם ברומניה, תודה. תודה רבה, חג שמח. טל אביטל חג'אג', הבטחנו לכולם, את ככה מאפשרת לנו ככה לטעום כל פעם משהו אחר, ועכשיו הגענו להדסים, פרק מיוחד להדסים מוקדש בשיחה שלך על הרפואה הטבעית. אז הנה, בוא נראה מה הדסים יכולים לטמון בחובם. מעולה, אז קודם כל, הנה יש פה הדסים היבשים. אוי, סליחה, קצת נפלו. אוקיי, הנה הדסים. אז קודם כל חשוב לי רגע להגיד משהו שאנשים לא יודעים, זה שהדס זה פשוט צמח שגדל בכל מקום. הוא מאוד מאוד קל לטפל אותו, הוא מאוד זול, ולכן הוא נמצא כמעט בכל גינה ציבורית. פשוט לכו לחפש הדסים. אוקיי, הדס, עכשיו יש מתחילה קצת פריחה לבנה, פרחים שחורים, סליחה, פירות שחורים, ולכו לחפשו את ההדס, כי חבל להשאיר אותו ככה סתם, ולא להשתמש בו. אז אוקיי, אז הדס, אנחנו גם יודעים במסורת היהודית שהוא צמח שבאמת מקבל המון המון כבוד, הוא אחד מארבעת המינים, זה לא סתם. חוץ מזה, אנחנו מברכים עליו, זאת אומרת, מברכים עליו גם בברית, גם בבית חדש, ובאמת הוא צמח שהיהדות נתנה לו כבוד, כבוד. בהחלט. הוא מסמל את הריח בעצם, כלומר, נכון. הריח זה אותם יהודים שיש בהם מעשים טובים. לגמרי. ומעשים טובים יש בהם ריח טוב. נכון. אז באמת, אז כמו שאמרנו, יש לו הרבה כבוד, וחשוב מאוד להגיד שהוא צמח שהוא מתאים מגיל לתינוקות. עכשיו, לא הרבה צמחים מתאים לתינוקות, כי יש הרבה צמחים שהם מחזקים מדי, או כאילו כל מיני רגישויות, וזה צמח שמתאים לתינוקות, ולכן כל מה שאני אגיד עכשיו מתאים גם ממש לתינוקות. אז קודם כל נתחיל מזה שהדס, יש לו, בכל מה שקשור למערכת הנשימה, הוא בעצם עוזר לחטא את מערכת הנשימה, ולכן הוא טוב להצטננויות, לשפעת ונזלת, ובעצם כל מיני תופעות שאנחנו חווים כשאנחנו מצטננים.
מבחינת האור, הוא ממש עוזר לרפא את האור ולחדש את האור, אם זה כשיש גביעות, פצעים, עקיצות, תפרחת חיתולים, יובש, סדקים באור, גם הדס. בנוסף, אנחנו משתמשים בו גם למטרות של דחורים, הדס יש לו יכולת לכווץ כלי דם, ובנוסף, אנחנו נשתמש בהדס כשאנחנו נדבר על תולעים וכל מיני פרזיטים במעיים ובעיכול, כל מיני דברים שקורים לנו בקיבה, שאנחנו רוצים בעצם להוציא אותם מהגוף שלנו. כן, וכשאת מדברת רק, טלי אביטל, על שימוש בהדס, הכוונה היא מה? כלומר, מה? אז זהו, עכשיו אני מגיעה לזה. זה בעצם היה סגולות. כן. אוקיי? אז גם להדס יש המון המון דרכים להשתמש. אז קודם כל, הדרך הכי מסורתית ומוכרת, זה בעצם חליטה. אוקיי, אנחנו בעצם חולטים תה הדס, מכינים תה, וזה הרמב״ם, זה כתוב במפורש, שחליטה של הדסים טובה לכל מיני פרזיטים של המעיים. וזה משהו שאפשר לעשות עם ההדס, משהו מאוד מאוד בסיסי. חוץ מזה, גם את ההדס אנחנו מייבשים, אז יש כאן, כמו שאמרתי, הדס יבש, הדס שיבשתי, וגם אותו אפשר לטחון, הנה, טחנתי מבעוד מועד, אבקת הדסים, אפשר רגע להראות, הנה, מצוין, אבקת הדסים. פשוט עם העלי והמכתש, לקחת... באמת שאפשר עם העלי והמכתש, מודה שעשיתי את זה עם התחנה החשמלית בבית. טוב, זה כבר למקצועי. עוד ארבעה ילדים עכשיו סגר. כן. להתחיל לטחון. אבל כן, אפשר עם התחנה, אפשר עם מכתש ועלי. ומשהו שאנחנו יודעים שהיה נהוג במסורת, ועד היום אפשר להכין, זה פשוט משחת הדסים, מהדסים יבשים ושמן. אז מה עושים? אנחנו... עוד מעט אני אתן לך לעזור לי, עכשיו אני רגע אעשה את זה בעצמי. רק לא למרוח על הפנים. אל תדאג. זה כבר עד כאן. אתה רק תכין. אוקיי, אז יש לנו כאן את הדס. שמתי אבקת הדסים. כאן, הנה רואים? כן, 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 רואים. מעולה. ואני פשוט מוסיפה שמן זית, אוקיי? חשוב רגע להגיד, אני כמובן ממליצה, במיוחד לתקופה הזאת, שמן זית ישראלי, שנוצר בארץ, גדל בארץ, והכי חשוב, שמר על כל התכונות ריפוי שלו. זהו, מילאתי בשמן זית. אני ארבב. אוקיי? ובעצם נוצר, אפשר לראות, נוצר מין משחה כזאת, פשוט מהדסים ושמן, שאותה בעצם במסורת היו נוהגים למרוח על תינוקות, על תפרחת של תינוקות ועל פצעים, וגם היום אפשר למרוח את זה גם על דחורים, גם על פצעים, גם אצל תפרחת של תינוקות, וכמו שראיתם, זה מאוד מאוד פשוט להכין. אוקיי, לקחת הדסים, לייבש אותם, לטחון, להוסיף שמן זית ומוכן. מדהים. פשוט. אני חייב לומר שאנחנו נצטרך אחר כך, טלי, תקציר על כל מה שדיברנו, כי אנחנו לא מחזיקים ראש בהכל, אבל בהחלט החכמת אותנו מאוד, וגם לגבי הדסים נשמע מאוד מעניין, כל המרתחת והדברים האלה. אז אנחנו עוד מעט נעשה תקציר, אבל בינתיים מחכים לנו ככה מארצות הברית, כדי לשמוע גם שם נרחים לחג הסוכות. איילת אמרם, שליחתנו נמצאת שם עם... עם הצוות, איך אומרים, עם הציוד של ערוץ 20, עם המיקרופון של ערוץ 20, שם בארצות הברית, ואנחנו שמחים שאת מעבירה לנו דיווח קצת על מה שאתם חווים שם בארצות הברית, בצל הקורונה, בכלל בערכות לחג הסוכות. אז בואי, הילד, בבקשה, ספרי לנו מה קורה אצלכם. כן, ערב טוב, אבי. אכן, בארצות הברית לא נחסך גל הקורונה, גם הוא קיים פה, ולכן ההיערכות לחג הסוכות הפעם היא שונה לחלוטין. כששוחחתי עם הרב ירחמיאל זלמונוב מחבט פה במזרח קווינס, הוא אמר לי, המשפט הראשון שהוא אמר לי, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. בדיוק כששאלתי אותו לגבי איך אתה מתכוון להיערך השנה לחג הסוכות. הוא אמר לי כך, דינה מלכותה דינה. כששאלתי אותו למה אתה מתכוון, הוא אמר, מלכות הגויים בדיוק כמו מלכות ישראל צריכים להקשיב לה. והחוק פה אומר שצריך להיזהר בתקופת הקורונה, וכך אנחנו נוהגים. כמו שאתה יודע, אבי, גם מהחרדים פה לא נחסך ההתייחסות הנוראית והקשה כלפיהם, ועל כן הם נזהרים אפילו ביתר סט. כשארצות הברית נכנסה לגל הראשון, הם מאוד מאוד חששו מהגל השני.
ועל כן הם נערכים בצורה מאוד מסוימת לחג הסוכות. האם תרצה לשמוע איך הולך לראות חג הסוכות השנה פה? בוודאי, לא לשם כך התכנסנו. אני חושב שזה הדבר הכי נכון, זה לשמוע מה קורה בחג הסוכות. אתם נמצאים גם, צריך להגיד, הילד באזורים היהודיים של ארצות הברית, באזור ניו יורק, באזורים שבהם באמת יש גם הרבה מאוד יהודים שרוצים לחגוג את החג כהלכתו. אכן, אנשים רוצים לחגוג את החג כהלכתו, אבל כאמור, בגלל מגבלות הקורונה, הסוכה של הרב זלמנוב תהיה השנה סוכה הרבה יותר קטנה. בדרך כלל זאת סוכת רחבת ידיים, מכילה המון אורחים, זרים, מקומיים, באהבה, בשמחה, בריקודים, בכיבוד כיד המלך. אבל השנה הוא סיפר לי, זאת הולכת להיות סוכה קטנה משמעותית, כאשר לא יהיה אפשר להגיע באופן ספורדי כל מי שרוצה כל יום. מה שיעשה זה כל אחד יוכל להגיע לסוכה, לברך על נטילת ארבעת המינים, לברך על מצוות ישיבה בסוכה, אבל באופן בודד ובתיאום מראש. גם לגבי הנושא של המניין במהלך השבת ובמהלך החג, נקבעו כללים מסוימים, שהכללים נקבעים על פי מדינת ניו יורק, כאשר הרב וכל מי שמתעסק בתחום מקבל באופן יומיומי הוראות ברורות מלשכת המושל, מהאגף הדתי ואפילו מהדובר של המושל, ובו נקבע איך התנהלו הסדרים באותו יום. ובהתאם לכך הוא קבע איך ייראה חג הסוכות הקרוב. חג הסוכות הקרוב הולך להיערך בשני מניינים. בבוקר התקיימו שני מניינים, אחד בשש וחצי בבוקר במשך שעתיים, והשני בתשע וחצי בבוקר. וזאת על מנת לשמור על ריחוק בין האנשים, כאשר מגבלת הכמות של האנשים היא 30 איש בכל פעם. ושוב, הרב כל כך מקפיד, הרב זלמנוב, הרב הספציפי הזה, הוא גם חבר בחברה קדישה, הוא נתקל בכל כך הרבה מקרים קשים במהלך הגל הראשון, והוא מחויב שקהילה שלו, שהיא קהילה גדולה, לא תקלה לסיטואציה כזאת שבו יאלצו חלילה לפנות אנשים בגלל הקורונה. כן, איילת, אנחנו זוכרים שבגל הראשון ניו יורק הייתה בירת הקורונה, בוא נאמר, גם רבים מקרב הקהילה היהודית, בעיקר באזורים כמו בורו פארק, באזורים שבהם יש הרבה תלמידי ישיבה, סבלו מאוד גם מחולי וגם ראינו לצערנו הרב נפטרים לא מעטים מקרב חברי הקהילה. מה המצב שם כעת? בדיוק, אבי, המצב הוא כרגע שארצות הברית כעיקרון חזרה לשגרה. החיים פה מתנהלים כסדרם. עד לפני מספר ימים המושל קוומו אפילו לא חייב חבישת סימת מסכה בחוץ. זו הייתה חובה בתוך אזורים סגורים, אבל לא בחוץ. לפני מספר ימים הוא הוציא צו שבו הוא מחייב עטיית מסכה גם בחוץ. ולמה? בימים האחרונים ניכרת עלייה. עלייה חדה במספר הנדבקים בכל יום. זה עבר את האלף, ואבי, עבר את האלף במדינה כמו ניו יורק, והם כבר נוקטים באמצעים ובדרכים מאוד מאוד ספציפיות על מנת שלא תתאפשר התפרצות נוספת. הם מאוד חוששים מגל שני, הם רואים את מה שקורה בעולם, הם לא מעוניינים להגיע לזה. ארצות הברית היא ענקית, אתה יודע, כל מושל קובע לעצמו בכל מדינה איך הדברים התנהלו. והמושל קוומו החליט שעטיית מסכה תהיה גם בחוץ, הקפדה על מספר אנשים בכל מקום סגור הוא לפי גודל אותו מקום, הוא כל יום משנה את הנהלים, וכל זה על מנת שלא נגיע למצב של גל שני. שוב, עלייה ניכרת מתחילה להיות במדינות שונות. חלק מהמדינות סוגרים מסעדות, סוגרים ברים, סוגרים את כל המקומות שמאפשרים התכנסות של של קבוצת אנשים גדולה. הם רוצים להימנע מזה, ואלו הצעדים שהם נוקטים. האוכלוסייה הדתית והחרדית בארצות הברית ובניו יורק בפרט, כל כך מודעים לסכנות הפעם. הם עברו טראומה מאוד גדולה, לא רק טראומה של האשמה שבגללכם קרה מה שקרה וההתפרצות הרחבה, אלא אנשים באמת נפטרו, משפחות, כן. משפחות שלמות קיבלו מכה קשה, והם רוצים להימנע מזה הפעם. כן, בהחלט, ואנחנו מקווים שהפעם הדברים יהיו אחרים לגמרי. אנחנו שומעים על ההיערכות המשמעותית, זה בהחלט משמח לשמוע. שם באמת תופסים את הדברים הפעם מוקדם יותר, וגם כאן בארץ משתדלים עוד לעשות את הדברים. אנחנו איילת נמשיך לשמוע ממך דיווחים גם במהלך תוכניות נוספות שלנו, ותודה רבה לך איילת אמרם על הדיווח הזה מארצות הברית. תודה רבה. תודה רבה.
תודה לך אבי, ואני רק אסיים במשפט אחד. מי ייתן ובשנה הבאה נחגור כולנו ביחד בהמונינו, ושמחתם לפני השם אלוהיכם שבעת ימים. תודה רבה אבי, חג שמח ישראל. אמן, חג שמח, תודה רבה לכם שם, תודה. אנחנו עם הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. אנחנו מדברים על מה שקורה בעולם היהודי במגזין שלנו, ועוד מעט אנחנו נפליג למקסיקו, ולפניכן אנחנו רוצים לשמוע ממך טליה ויטל חג'אג'ה, לא עוד איזשהו מרקחת שבינתיים רקחת כאן בהפסקה האחרונה. כן, אז הכנתי פה את הרקיחות. אנחנו נכין עכשיו משחה. משחה מאוד פשוטה, ממש כל אחד יכול לעשות אותה, מאוד זמינה. החומרים היום אפשר לקנות אותה בכל סופר אפילו. וזה תהיה משחת עזרה ראשונה, משחה שהכנתי עכשיו גם בגנים, גם בכל מיני פעילויות, וממש פשוט. אז לוקחים קו של חמת שיעה, אוקיי? אנחנו, קו של חמת שיעה, אנחנו נכניס אותה לתוך הצנצנת, קו של שמן קוקוס, אנחנו נערבב, אני יודעת שאנחנו קצת צרים בזמן, אז אנחנו נערבב טוב טוב. אחרי שאנחנו מערבבים, אנחנו מוסיפים שמן אתרי הדס. שמן אתרי הדס הוא בעצם, יש לו את כל החומרים הפעילים הארומטיים, כל הריחות, הריח, נכון? הדס זה הריח, אז כל הריח של הדס נמצא בבקבוק הקטן הזה, אני לא יודעת אם אתה כבר מריח את הריח שיש פה. אנחנו נוסיף שלוש טיפות, שלוש טיפות של השמן, וכמו שאמרתי, נערבב ממש ממש טוב את המשחה. וזהו, ויש לנו משחה, זאת אומרת, אני צריכה ממש להרבב שהשמן קוקוס יתערבב עם החמת שיעה, ויש לנו ממש ממש משחה שהיא מעולה להקיצות, לגוויות, לתפרחת חיתולים, לכל מה שקשור באור מגורה, ובקיצור, כל בעיה שיש באור, המשחה הזאת טובה. בנוסף, אם אנחנו רוצים שהיא תהיה טובה גם לתחורים וגם לתולעים, נוסיף עוד איזה שלוש טיפות של שמן אתרי הדס, שהיא תהיה יותר מרוכזת. את השמן הזה קונים בבתי מרקחת טבעיים. כן, בתי מרקחת טבעיים, פה יש לי שמן אתרי של, כאילו של ארוגות, שאפשר להזמין ישירות מהם. וכן, ואני ממליצה תמיד לקנות מחנויות טבע ולא מכל מיני דברים. ובעצם זה תמצית של הדס. תמצית של הדס, משתמשים ממש בטיפות. עוד טריק שאני עושה, זה שמה פשוט שמן אתרי על הבגד. אני אראה רגע. שמן אתרי הוא לא באמת שמן, זאת אומרת, הוא לא משאיר קטם. זה קהלים, זה חומר שמתנדף, ועצם זה שאני מריחה אותו, אני בעצם מכניסה לי חומרים פעילים לתוך הגוף, וכמו שאמרתי, זה דרך מצוינת שמתחילה שפעת, שמתחילה הצטננות, אפשר פשוט לשים את זה על הבגד, לשים את זה על הכרית של תינוק, שיריח את זה במהלך הלילה, וזה עוד דרך בעצם לעזור להתגבר על כל מיני וירוסים של הצטננויות ושפעות. מדהים. אז הנה, עוד מרקחת אחד מהדס, הדס, נראה לי הוא בינתיים הטופ. המנצח שלנו בינתיים, עם כל המרקחות והשמנים וכל מה שראינו ממנו. טוב, אז אנחנו מודים לך בשלב הזה, ואנחנו רוצים עכשיו, כמובטח, היינו כבר ברומניה, היינו בארצות הברית, עכשיו אנחנו לדרום אמריקה, למקסיקו, אנחנו רוצים לעבור לך הרב שי פרונדליך, שלום לך. שלום וברכה, אבי, שלום לכולם. אז אתם גם במקסיקו מתארגנים לחג הסוכות, אפשר לומר גם בצל התקופה המיוחדת הזו. בוא ספר לנו על ההיערכות שלכם בקהילה היהודית שם. באמת היא שלא פשוט בכלל. קהילה היהודית נמצאת, כאן משתמשים בשיטת הרמזור, בעיר באופן כללי, במדינה. אנחנו נמצאים מה שקוראים פה הרמזור הכתום, הקהילה היהודית עוד נותנת הוראות ספציפיות, השנה לא נוכל לעשות סוכות המוניות, לא נוכל לארח, לא נוכל לשתף, לא בבית הכנסת שהיינו רגילים לעשות פה סעודות במשך כל החג לכולם, וגם לא נוכל בבתים שלנו שאנחנו רגילים להזמין איש את רעהו ולעשות סוכות גדולות. אז כל אחד עושה סוכה קטנה כמיטב יכולתו, גם בבית הכנסת שהיינו רגילים לעשות פה סוכה לבסביבות 200 איש, עשינו סוכה קטנה מאוד, רק ביקשנו ממי שאין לו איפה, שיבוא וכל חצי שעה יתחלפו, ובין לבין אנחנו ננקה ונחתה. אז, אבל מצד שני, חייבים לומר גם מן הצד השני, שכולם ממשיכים באווירה של חג.
הקניות של ארבעת המינים מתרחשות כרגיל, כמעט, אנשים באים. זה לא כמו בארץ, אין פה סגר. אנשים נזהרים מאוד. אז שוקי ארבעת המינים פתוחים בהתאם למציאות הזאת. אנשים עושים את הקניות, ובהחלט בתוך הקהילה יש אווירה של חג. שונה, אבל יש. יפה. ועצם העובדה שמרגישים אווירה של חג זה חשוב. אגב, והלימודים, לימודים גם בבתי הספר, גם בישיבות, מתנהלים כסדרם? לא מדויק. הישיבות מתנהלות בהפרדות, בתי הספר כמעט כולם מלמדים היום בזום, מלמדים היום בלימוד אינטרנטי, הילדים יושבים בבית, זה לא פשוט, אני רואה את זה אצל הילדים שלי, אבל בתוך הנסיבות זה הכי טוב. יש מסגרות שזה ילדים, משפחות, יותר קל, יש כאלה שצריכים להחזיק 5-6 מחשבים, אבל ברוך השם, המערכת החינוך ממשיכה לתפקד, המערכות הקהילתיות ממשיכות לתפקד, והאמת היא שאנשים באופן כללי, בוודאי בקהילה היהודית, אבל גם בעיר, אנשים מאוד נזהרים. אין פה חוק שאומר שאסור ללכת ללא מסכה, אבל נדמה לי שרובם ככולם משתמשים במסכות. בכניסה לכל החנויות מקפידים פה מאוד שכולם יהיו עטויים במסכה, מודדים חום, מחטים וכולי. יש פה מודעות בהחלט גבוהה ובעיקר בתוך הקהילה. אתן לכם בדוגמה, אנחנו עברנו, יצאנו עכשיו מיום כיפור. אצלנו בית הכנסת נקרא רמת שלום של הקהילה האשכנזי. אנחנו רגילים לקבל ביום כיפור, בתפילת נעילה מגיעים עד 1,800 איש לתפילה בשני מניינים בתוך בית הכנסת. זה מחזה מדהים. רוב הציבור הוא לא ציבור שומר מצוות בהכרח. אבל ציבור מסורתי, ציבור שהזהות היהודית שלו קשורה בהחלט עם המרכז הקהילתי ועם בית הכנסת. השנה, בגלל הקורונה, אז הגיעו, היה מותר לנו עד 200 איש בכל תפילה. אנחנו חשבנו, התלבטנו, נפתח שני מניינים, מניין אחד. למעשה, בתפילת נעילה הגענו ל-200, אולי 205 אנשים שהגיעו לבית הכנסת. אנשים מפחדים, אנשים נשארים בבתים, ובהחלט מציאות לא פשוטה, נשמרים מאוד, וכל אחד לפי הבנתו בתוך המערכת. אחד מרשה לעצמו ללכת למשרד, אבל הוא מרשה לעצמו ללכת לאירועים חברתיים. חתונות נדחו פה, היו לנו זוגות שדחו כבר 3 פעמים את החתונה. מציאות מורכבת, לא פשוטה, אבל אנחנו אומרים, עוד קצת ובעזרת השם מקווים שזה ייגמר. כן, ואנחנו מבינים שהמצב בקהילה היהודית בסך הכל מצב טוב, ואנשים נשמרים, וזה בהחלט מאוד משמח לשמוע. הסוכה תהיה סוכה מרכזית, או שיש גם מי שבוחר לעשות לעצמו את הסוכה הקטנה שלו ליד הבית? אנחנו עושים איזושהי סוכה קטנטונת במרכז כדי לאפשר, אבל באמת אנחנו לא רוצים שאנשים יבואו, רק מי שצריך, וכל אחד יעשה בביתו סוכה, מי שיוכל. אנשים פה גם גרים, יש פה מציאות שגרים במין מבנים כאלה סגורים, מין שכונה סגורה כזאת של 2-3 בניינים, אז משתדלים שבכל שכונה יהיה לפחות סוכה אחת, גם אם זה לא ישמש ממש, אבל שנזכור את חג הסוכות. ומי שרוצה יוכל להיכנס לרגע, לקיים מצוות ארבעת המינים, ליטול אולי בסוכה, לחיות את המציאות של סוכות. זה לגבי המגזר הכללי בקהילה. המגזרים הדתיים והחרדים, הדברים מתנהלים בתוך קפסולות, בתוך מערכת מאוד דומה למערכת הישיבות בארץ, ומשתדלים להמשיך. ברוך השם, כן, ברוך השם באמת, אין לנו הרבה אנשים שנפגעו בקהילה. במקסיקו יש למעלה מ-700,000 נדבקים. בקהילה היהודית, נכון להיום, המספר הוא בסביבות 1,800, שזה באמת, ורובם 1,100 נדמה לי כבר התרפאו. זאת אומרת שרובם ככולם במצב טוב, מצב שנמצאים במצב קריטי, יש אולי 2 או 3, אבל בסך הכל, ברוך השם, הציבור שלנו שומר את עצמו, והדברים עוברים פה על מי מנוחות. ממש משמח לשמוע, רב שיין פרונדליך שם במקסיקו, תמשיכו לשמור ולהישמר,
אנחנו מחכים לכם כאן בארץ ישראל כמובן, ושיהיה לכם חג סוכות שמח מאוד שם בקהילה היהודית במקסיקו. אמן אמן לכולנו, ובעזרת השם, שהתחלנו את השנה בעזרת השם, שיהיה בשורות טובות לכולנו, ובעזרת השם ניפגש במהרה בגאולה השלמה, כולנו נבוא בשמחה. אמן, תודה רבה, תודה וחג שמח. כל טוב. ואנחנו נמשיך עוד לבקר עם הקהילות שלנו, ואנחנו חייבים לומר שלפני סיום איתך, טלי אביטל חג'אג', אנחנו צריכים קצת סיכום מכל מה ששמענו כאן היום, לעשות קצת סדר. היינו עם הערבה, אחר כך עם האתרוגים, אחר כך עם הדס, כמובן עם הלולב, לא נשכח, בקצרה, סדר קצר, אבל לפני כן קצת מעניין אותי, את באת אלינו מאשכולות, יישוב שנמצא בחבל לכיש, נכון? איך הגעת לכל הדבר הזה? טוב, זה באמת סיפור כאילו קצת כבד אולי. בגדול התחום שלי זה חינוך, התעסקתי בחינוך בלתי פורמלי, בנוער בסיכון. המשכתי גם בתואר שני בייעוץ חינוכי, ובשנה של התואר בעצם הגילו לאמא שלי סרטן ריאות, אחרי שנה היא נפטרה. והשנה הזאת מן הסתם הייתה מאוד מטלטלת. אני יודעת שדרך התמודדות שלי היה פשוט הייתה לקרוא הרבה מחקרים והרבה דברים על העולם הריפוי הטבעי. ואז החלטתי פשוט לעשות הפסקה בחיים. הרגשתי שזה לא מדויק לי להמשיך בייעוץ חינוכי, בתואר. אז אחרי שנה בעצם פרשתי, זה היה קצת כמו לצאת מהארון, לספר לכולם שאני פורשת מלימודים של תואר שני. ונרשמתי לעצמי ללימודי רוקחות טבעית אצל אסתר לחמן. וזהו, והיא פתחה אותי לעולם הזה, לעולם המדהים הזה. תוך כדי המשכתי לעבוד בחינוך והתעסקתי עם נוער, אבל לאט לאט הבנתי שאני רוצה להתעסק בזה. אני רוצה להעלות את המודעות גם לריפוי טבעי וגם בעצם להחזיר את הבריאות הטבעית הביתה. להראות כמה דברים פה קרובים, כמה אפשר להשתמש בכל דבר. וזה בעצם השליחות של העסק שלי, שזה מה שאני עושה, אני מעבירה סדנאות ועוזרת לאנשים לגלות את העולם. בהחלט שליחות, והבאת לנו לכאן היום מגוון של דברים, אז בואו נעשה ככה בשתי דקות סקירה מהירה, מה למדנו היום על ארבעת המינים שלא ידענו קודם? מצוין, אז אמרנו שהערבה היא בעצם גורמת, עוזרת להזרמה של דם, ולכן היא נוגדת כאב ואפשר לשתות אותה בחליטות. וגם אפשר להכין את הפילינג לאקנה, אוקיי? עם שיבולת שועל. זה על הערבה. על האתרוג שלנו, יש הרבה הרבה דברים, המון המון דברים. אפשר להכין פילינג, אמרתי שבעמוד יוטיוב שלי יש איך אפשר להכין פילינג מפילינג גוף מפנק, שם יש עם תפוז, אז אפשר עם אתרוג, הוא מנקה את הגוף, מסלק רעלים, אנטי... מונע פיגמנטציה, וגם הראיתי את המוצרים פה של האתרוג, של הרוגות. ודיברנו על לולב, על תמרים, לשלב אותם בתזונה, דיברנו על, על, על סילן, מסכת פנים, וכינחנו בסוף, נתנו את כל ההדר לאחרון חביב. הסגולות של ההדס. שזמין והכל. הכנו שני מוצרים, גם שמן, משחה משמן ואבקת הדסים, וגם משחת עזרה ראשונה לכל דבר שתהיה בבית. ממש שמחתי. כן, תודה רבה. אנחנו גם לא ידענו שאפשר לעשות כל כך הרבה דברים מארבעת המינים שלנו. כמובן, נקיים באמת מצוות החג. לאחר מכן גם נעשה בהם הרבה דברים טובים כדי שימשיכו איתנו כל השנה ארבעת המינים שלנו. ותודה רבה לך, טלי ויטל חג'אג', שהבאת לנו את כל הדברים. ואני אגיד גם שמי שזה מעניין אותו, ודיברנו מקודם בינינו על רימון, ובכלל יש המון המון צמחים מדהימים מתחת לבית שאפשר לגלות. אפשר לעקוב אחרי עמוד פייסבוק שלי, משלם מהטבע, אינסטגרם, יוטיוב, אתר, וגם פתחתי טיק טוק אפילו בשבועיים האחרונים. אז בכיף, אני אשמח. כן, בעיקר למלא את השליחות הזאת של הטבע והבריאות. תודה רבה, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה נוספת של פרסומות. מיד חוזרים עוד נושאים כאן מגזין העולם היהודי. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, ואנחנו שווים עדיין לארבעת המינים. אנחנו רוצים לשמוע מה קורה בשווקים ואצל המגדלים, ואנחנו רוצים לפנות עכשיו לבניהו כהן, מגדל הדסים ביישוב נוב שבגולן. שלום לך. שלום,
שלום. שלום וברכה. אתה, אני מקווה שאתה שיווקת כבר את כל הסחורה וכל ההדסים כבר בשווקים. כן, כן. אפשר להגיד שכבר כמעט הכל אחרינו. דווקא יחסית זה נגמר, לפעמים זה נגמר מחר, השנה זה כבר נגמר. כן, כולם הזדרזו לקנות השנה, אין מה לעשות. בסופו של דבר לא יודעים, סגר ואיך מסתדרים. איך זה הלך השנה? הצליח לכם? אנחנו יודעים שהדסים זה דבר שלא קל לגדל. השנה באמת, תראה, מבחינת הגידול, הגידול הוא רגיל. גם העבודה היא רגילה, אבל הערכות לכל מה שקורה מסביב היא כמובן אחרת. זה משפיע בכמה דברים. גם זה משפיע על העבודה, כמו כל מקום עבודה שצריך כמובן לעבוד יותר בזהירות, יותר בריחוק. יותר דברים שככה להקפיד שאנשים לא יהיו אחד עם השני והכל, אז הסתדרנו להפריד בין כל מיני אנשים, זאת אומרת, בין קבוצות עבודה. ודבר שני, זה גם השיווק, שהיה לנו חידה גדולה איך הוא התנהל, לא ידענו אם יש שווקים, כי לרוב זה שוק אחד גדול שנפתח לקראת סוכות, והשנה זה לא היה. אז זה מה שהיה. כן, תגיד, אנחנו כולם שואלים, איך מגדלים את ההדסים משולשים? אנחנו יודעים שמכל גבעול צריך בכל קומה לצאת שלושה עלים בדיוק מאותו מקום. מה הסוד שלכם? בוא תגלה לנו פה עכשיו, תן לנו את הטיפ. דבר ראשון, גם אני לא יודע הכל. לא כל הדס, לא מכל שיח יוצאים כולם משולשים. אבל יש בזה גם גנטיקה, ויש בזה גם טיפול שצריך לשמור עליהם, שהם גדלים, שאותו ראש של הדס שגדל, אותו קודקוד, הוא גדל לאורך זמן, ששום מזיק לא פוגע בו, ואז לאורך זמן הוא גדל יותר, אז הוא מתחיל להשתלש. וזה טיפול של המון המון דברים ביחד שיוצרים את זה. גם טיפול במזיקים, גם משקיה, גם דישון, גם גיזום, זאת אומרת, כיסוח שצריך. כל הדברים האלה לאורך זמן יוצרים איזשהו משהו שאפשר להגיד שהוא יוצר את ההדס המשולש. אבל להגיד לך שאנחנו מבינים הכל, אני ממש לא יכול להגיד את זה. אבל בואו נגיד לתוצאות. כן, ברוך השם. אבל בוא נאמר כך, שזה לא לגדל ולשכוח, אלא זה פשוט לעקוב באופן אפילו כמעט יומיומי אחרי הגידול של ההדסים, עד שהם ממש מגיעים למצב שאפשר לשווק אותם. נכון, תראה, את הגידול של שנה הבאה אפשר להגיד שאנחנו כבר מתחילים עכשיו. זה לא זאת אומרת, מעכשיו, אומנם בחורף זה פחות, הרבה פחות טיפולים, אבל מהאביב זה טיפול שהוא כל הזמן, זה לא שהוא ככה ברגע אחד, וגם בעונה עצמה, זה לא שזה רק לקראת סוכות, זאת אומרת, זה חודשיים עבודה, קצת אחרי תשעה באב אנחנו מתחילים, ואפשר להגיד שעד עכשיו זה חודשיים אינטנסיביים מאוד, שבהם עושים הרבה דברים. אתם גם מייצאים את ההדסים שלכם לחוץ לארץ, איך זה מתבצע? תראה, אנחנו עובדים מול סוחרים שמייצאים, יש גם שנים שאנחנו מייצאים בעצמנו, בעיקר זה סוחרים, זה מתפזר לכל העולם, אנחנו יודעים עליהם שמגיעים, כמובן לארצות הברית, שזה הריכוז הגדול ביותר של היהודים, אבל גם למדינות אירופה, וגם לדרום אמריקה, וגם לקנדה, דרום אפריקה, אוסטרליה. כל מדינה, איפה שמגיעים יש יהודים, מתפזרים הדסים, אני לא יודע אם רק שלנו, אבל גם שלנו אני יודע שמתפזרים מכל המקומות האלה, שמענו מכל מיני מדינות, ממש לכל מקום. כן, ואנחנו יודעים שנה הבאה שנת שמיטה, צריך גם להיערך לזה, מן הסתם גם בקרב המגדלים, בקרב החקלאים, זה שנה שמאתגרת בפני עצמה. נכון, מצד שני, זה שנת שמיטה, אולי, אני צריך לחשוב, אולי שביעית כבר, מאז שההורים שלי התחילו, אנחנו כבר הדור השני, אחי ואני, ויש כבר כללים, ההדס הוא יותר פשוט במובן הזה, הוא לא נקטף, למרות שיש בו ריח, הוא לא נקטף לריח, ואין בו טעם, זאת אומרת, הוא נקטף למצווה, ולכן הוא יותר פשוט מאשר אתרוג, כן, מבחינת השמיטה. אבל כמובן, יש כללים, אסור לקסח בתוך השם, זאת אומרת, לא לגזום, טיפולים, הכל עושים רק אם צריך, זה קצת אחרת, כמובן, זה מתנהל אחרת. בהחלט.
אתם מן הסתם תערכו גם לשנה המיוחדת הזו, ואני חייב לומר לך שהסתובבנו קצת בשווקים וראינו שיש מי שקונה ארבעת מינים עדיין ברחבי, ברחובות, מוצגים ארבעת המינים בדוכנים למחירה. אנחנו יודעים שהתנועה אומנם תנועה דלה יותר, הרבה מאוד אנשים העדיפו השנה לבצע הזמנות באמצעות הטלפון, בדרכים כאלה ואחרות, אבל עדיין מסיור שלנו בערוץ 20 בשווקים ראינו שיש מי שלא ויתר השנה והגיע עם מרכולתו, עם סחורתו, עם ארבעת המינים אל השווקים, והיה גם מי שקנה ומי שבחר, גם אתרוגים, גם לולבים, כמובן גם הדסים. אני מניח שגם אתם שם אצלכם בנוב שלחתם כמה שניתן סחורה גם לשווקים עצמם. אנחנו נמצאים ממש ערב חג הסוכות. אפשר לומר שכל עם ישראל קיבל את ארבעת המינים, היו חששות גדולות בצל הקורונה. נכון, תראה, בסך הכל כולם קיבלו. אני חושב שכמו הרבה דברים, למדו לשווק אותם גם בדרכים אחרות וגם אנחנו. אחד הדברים החשובים ביותר זה שמשווקים ארבעת המינים, בעצם מכיוון שהשנה זה עוד יותר בולט, שהקניות זה שאנשים מזמינים בצורה שהם סומכים, סומכים על, על מי שמביא להם, אז אנחנו צריכים לשמור טוב טוב על האיכות, שבאמת הבן אדם, מה שהוא מקבל, הוא סומך עלינו, ואנחנו מאוד מאוד מקפידים שמה שיש בתוך השקית, זה תואם את הדרישות של הלקוח, את הרצונות שלו, את הכשרות המתאימה, את הכל, שבאמת יהיה ברמה הכי גבוהה, ועם אמינות מאוד גבוהה, וברוך השם לאורך שנים, באמת אנחנו רואים בזה, שיש בזה תוצאות טובות, זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי הלקוח קונה את זה פעם בשנה, רוב הלקוחות הם קונים את זה בצורה שהם, זה סט סגור עם כשרות, ולכן חשוב מאוד שהוא סומך עליך, ואנחנו משתדלים להחזיר לו את כל האמון שהוא נותן בנו. יש עדיין מיעוט של לקוחות, זאת אומרת יש עדיין לקוחות שקונים הדסים, מה שנקרא הדס פתוח, זאת אומרת הוא בעצמו בוחר, אבל זה קיים רק באנשים שמאוד מאוד מקפידים. כן, הרוב אוהבים את המוצרים הסגורים, וכאמור מי שעדיין לא הספיק, עדיין יש לנו עד מחר, עד ערב החג, שהות וזמן כמובן לרכוש ארבעת מינים כשרים כדי ליטול אותם. הפעם לא ביום הראשון כי זה חל בשבת, אבל מיד אחריו ביום ראשון שיבוא עלינו לטובה, היום השני של חג הסוכות, אפשר יהיה ליטול את ארבעת המינים. אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה, בניהו כהן, מגדל הדסים במושב נוב, ששיתפת אותנו ככה בהערכות שלכם, המשווקים לקראת חג הסוכות. תודה. תודה רבה גם לכם, להתראות. תודה רבה וחג שמח, ואנחנו עוברים אל הנושא הבא. הנושא הבא שלנו זה שיחה על יום פטירתו, לקראת יום פטירתו של מי שהיה הרב הראשי לישראל, הרב אברהם שפירא, זכר צדיק לברכה. השנה ימלאו 13 שנים לפטירתו של הרב שפירא. בהקשר הזה נמצאים איתנו כאן באולפן, הרב אלי בן דהן, שלום לך. שלום, חי, טוב. אתה, בוא נזכיר, היית גם ראש לשכתו של מי שהיה מקבילו של הרב שפירא, הראשון אצל הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, גם חבר כנסת לשעבר כמובן. גם תלמיד מרכז הרב. וגם תלמיד ישיבת מרכז הרב, אנחנו נשמע ממך עוד מעט בהמשך קצת על הישיבה ועל הרב ודמותו של הרב שפירא, וגם לצידנו נמצא גם הפרופסור הרב נריה גוטל, שלום לך. גם תלמידו של הרב שפירא וגם מי שכתב ספרים, מאמרים ברוח התורה שהרב הנחיל וכתב, ואנחנו גם נדבר איתך הרב פרופסור נריה גוטל על תורתו והגותו של הרב. אני חייב לומר שאנחנו עברו 13 שנים, אבל אנחנו עדיין זוכרים דמות מאוד משמעותית, מאוד, אומנם הרב לא היה גבוה במובן הפיזי, אבל נדמה היה שאנחנו נוגעים פה באחד מגדולי עולם שהיו בתוכנו. אין ספק, אין ספק. זה דמות, ככל שהתקרבת אליו, ראית את גדלותו.
ואני אגיד גדלותו ופשטותו ונעימותו. תמיד היה נעים להיות איתו. לרב אברום היה חוש הומור מדהים, שתמיד, גם כשבשעות מתח, היה אומר איזו מילה של בדיחותה, ולא לצנות, אלא בדיחותה נעימה כזאת, בדיחה, ככה כדי להפיק את האווירה ולקרב בין האנשים, וזאת הייתה בהחלט, היה מאוד מאוד נעים להיות במחיצתו. אתה זוכר את המינוי לכהונה של רב ראשי לישראל? זה היה אגב מאורע בעל ציון דרך משמעותי, כי בסופו של דבר נבחרו שני רבנים שנחשבו ציונים מהאסכולה הציונית של הרבנות. הרב שפירא והרב אליהו היו שניהם סך הכל מאותו בית מדרש ציוני, ציוני לאומי, דתי וגם חרדלי, אפשר לומר. מבחינת השקפת העולם בוודאי, אני אגיד יותר מזה, שניהם היו דיינים ותיקים שעבדו ביחד. הרב אליהו היה תחת רב אברום, שרב אברום היה אב בית הדין, כשרב אליהו בא כדיין מבאר שבע, דיין צעיר מבאר שבע אחרי כמה שנים, בא לירושלים, הוא היה בהרכבו של הרב רב אברום שפירא. אחר כך גם היו שניהם בבית הדין הרבני הגדול. אבל אני רוצה לספר משהו, נבין מי זה רב אברום. בימים הראשונים, כשהתחילו שניהם, שני הרבנים הראשיים, שניהם זכר צדיק לברכה, רב שפירא ורב אליהו, לכהן בכהונתם, קרא לי יום אחד הרב שפירא. הוא שואל אותי, תגיד לי, אתה יודע מה התפקיד שלך פה? אמרתי לו, רב, מה זאת אומרת? אני ראש הלשכה של הרב אליהו. הוא אומר לי, לא, זה לא התפקיד העיקרי שלך. התפקיד שלך הוא לדאוג שאנחנו תשרור בתוכנו אהבה ואחווה, שלום ורעות, שלעולם לא נריב ולא נתקוטט. עכשיו הוא אמר לי ככה, תראה, אתה תלמיד שלי, למדת במרכז הרב שנים רבות, אתה נאמן עליי. אתה עכשיו נאמנו של הרב אליהו, כי אתה ראש לשכתו. הוא אומר לי, תראה, אם יש משהו שמפריע לרב אליהו, שאולי לא שמתי לב, אתה מיד תגיד לי, כדי שלא יהיה שום מתח. והוא אומר, גם אני, אם אני ארגיש משהו שקצת מפריע לי ולא אמרתי מספיק טוב לרב אליהו, אני אקרא לך ואני אומר לך שתגיד את זה לרב, כדי שתשרור בינינו אהבה ואחווה של המאות. באמת כך היה, זה משהו, תקופה מדהימה, לא היה מאז וגם ולא היה קודם וגם מאז לא היה. לא קרה דבר כזה, שני רבנים אשים יושבים ביחד, דנים בישיבות ביחד, נסו לחוץ לארץ ביחד. איפה תשמע כדבר הזה? שני רבנים ראשים נוסעים יחד לחוץ לארץ, לבקר אצל גדולי עולם ביחד. שזה באמת, אני חושב שכמעט הייתי אומר, חזון כן. אחרית הימים. עשרה לכולנו האחדות המיוחדת הזו, בהחלט רבנים שנותנים את התחושה שהאחדות היא מעל הכל. פרופסור אבנר יגוטל, אתה כותב הרבה, גם אמרים, גם ספרים. אנחנו יודעים שהרב שפירא, לעומת זאת, לא כתב הרבה. הוא ביטא, בעיקר ביטא את דבריו בשיחות שהוא נתן, שאחר כך תורגמו גם לכתבים. אבל בכל זאת, על כתיבתו של הרב ועל מה שהוא כן השאיר לנו, אנחנו נשמח לשמוע. תרשי לי לחלוק עליך. כן, אתה... לחלוק. יש לנו על המדף כיום ארבעה כרכים של מנחת אברהם, שזה ספרים, איך אומרים, קלאסיקה, גם למדנית, גם עיונית, גם פסיקתית, גם בכל ההיבטים, גם חידושי תורה למדניים מופלגים, גם פסקי דין חשובים ביותר. זה קלאסיקה שעומדת על המדף, והם דברים מאוד חשובים. רב אברום כתב המון. זה נכון שהוא פרסם מעט בחייו. הייתה לי הזכות להיות שותף לכרך הראשון של מנחת אברהם חלק א', ששם כתבתי את המפתח לבקשת בני המשפחה, וזה היה צרות בחייו. ואחר כך גם יצרו עוד שלושה כרכים נוספים של מנחת אברהם, ובנוסף לכך גם מובן שיחות וכו' וכו'. ככה שברוך השם, כתב הרבה, רק הפרסום היה פחות. אבל דברים באמת עד היום מאוד חשובים, ועושים בזה שימוש רב ומצטטים משם הרבה מאוד דברים. ועד היום דברים, זה כמעיין הנובע אפשר לומר, דברים שלו בברום עדיין זצל, ממשיכים לצאת אל האור עד היום, דברים שמתגלגלים וכו' וכו', ממש מעיין הנובע היה וממשיך ברוך השם לפקוד ולהפיץ הרבה תורה מכל בחינה שהיא. כלומר, אתה אומר בעצם הספרים, אותם ספרים שהרב כתב והרב השאיר, הם בעצם... הרב כתב אותם כמאמרים או כפסקדים, אבל בסופו של דבר זה ספרים. ויצאו, הפסקי דין האלה הפכו להיות בסופו של דבר ספרים. מה ניתן ללמוד מהם? באמת, מה ניתן לקחת מהם במובן ההלכתי, הפסיקתי, ללמוד על הצורה שבה הרב שפירא ביטא באמת את דרכו המיוחדת בהלכה ובפסיקה? הרב
הרב בן דהן אמר לפני כן דבר מאוד נכון ומדויק על החביבות והנעימות של הרב אברום. זה מצד אחד. והשלים את הדבר הזה גאונות אדירה. גאונות אדירה. הספרים שלו, אם אפשר לומר, הם קשים. לא, לאו כל מוחה סביל דה. זאת אומרת, זה בהחלט כתיבה קשה, כתיבה מורכבת, כתיבה דחוסה, כתיבה דחוסה. כמו שגם שיעורים שלו היו מורכבים ודחוסים. פעם אמר מישהו שכשרב אברום נותן שיעור אחד, ראש ישיבה רגיל היה עושה מזה ארבעה שיעורים. כי באמת זה היה באמת עולם מלואו, עולם מלואו. אני אגיד לך גם דבר נוסף, אני אספר לך אנקדוטה. מתי אני בפעם הראשונה נתקלתי מרב אברום, לא כילד, אלא כנער. אבי, שיבדל לחיים טובים ארוכים, היה מוותיקי תלמידי ישיבת מרכז הרב, ורב אברום היה אחד ממוריו ורבותיו. ואז כשאני הייתי נער, הייתי בן 14, אני למדתי בישיבה קטנה של ישיבת כל תורה. ואז אבא לקח אותנו, אותי ואת אחד מאחיותיי כמדומני, לביקור בסוכתו של רב אברום. והנה חזרנו לסוכות, כדי להקביל פני רבו ברגל. ואז אנחנו מגיעים, ורב אברום, וכמעט לא היו שם אנשים, היה שם אנשים עוד עורך אחד, זה היה בשעת בוקר מוקדמת, נכנסנו לסוכה, רב אברום בחביבות מאוד מאוד גדולה, פונה לנער הזה שהוא לא מכיר אותו, נו, איפה אתה לומד? אני לא משיבת כל תורה. נו, מה עסקתם קצת לקראת סוכות? אז אני אומר לו, בדיוק אתמול, ביקרנו בסוכה של הרם שלנו, שהיה תמיד חכם עצום, בריסקאי, קראו לו רב אלכסנדר דינקל, זכר צדיק לברכה, בריסקאי, תמיד חכם, וגם מורה טוב, פדגוג טוב, והוא שאל אותנו שאלה בענייני סוכה. השאלה הייתה, איך הכהנים יכולים לאכול בסוכות, חול המועד סוכות, או בסוכות עצמו, ביום טוב גם כן, איך יכולים לאכול? הרי הכהנים אוכלים קודשים. איך הם יכולים לאכול את הכהנים? ויש שם סוכה? איפה הם יאכלו? והם חייבים לאכול את זה, הם יכולים לאכול את זה עכשיו, ליום אחד, לשני ימים, לילה אחד וכו' וכו'. איך אתה יכול לאכול ב... הרי כתוב בהלכה, בכתב מיד השם, מיד הסקיל, זאת אומרת, אסור להוסיף ולגרוע שום דבר במקדש, אתה לא יכול להוסיף שום דבר, אז איך תבנה סוכה? ככה שאל אותו הרם שלנו. במקום, קפץ רב אברום מהסוכה לסלון, והרב בני אדם זוכר שזה אחד אחד ליד השני, מיד. קפץ ממש למקום, קפץ לספרייה, הוציא גמרא מסכת ערכין, דף ג' עמוד ב', פתח ממש סוגיה מפורשת. עכשיו, הרם שלי, כמו שאמרתי, היה בריסקי תמתך מובהק. וצריך לזכור, מסכת ערכין, זה לא מהמסכתות הישיבתיות הסטנדרטיות. זכר את זה ומיד הוציא את התשובה במקום וכו' וכו'. זה פשוט היה גאונות אדירה. היה לו גאונות אדירה, זה דבר אחד, והייתה לו גם חדשנות. רב אברום היה חדשן עצום, הייתה לו יצירתיות מאוד גדולה. אנקדוטה להסביר את הדבר הזה, והרב בן דהן, ואתה זוכר את הדבר הזה, בימי רביעי היה חוג אצל הרב אברום. החוג הזה למדנו קצות החושן. היה תנאי אחד בקרוג הזה. לא הגיעו הרבה תלמידים, היה קצת אברכים, קצת... היה תנאי אחד. התנאי היה שהרב לא מכין. הרב לא מכין. שיעור כללי אתה מכין, שיעור אתה... לא, בוא אתה לא מכין. אתה בא, גם אנחנו לומדים ביחד. מההתחלה, פותחים קצות, סימן כזה, סעיף כזה, לומדים ביחד. כאן ראית את מה שנקרא, את המדען במעבדתו. את התלמיד חכם פרופר, איך הוא ניגש, איך... וזה היה שם דיונים לוהטים, וצעקות וכו' וכו', והכל בשמחה רבה וכו' וכו', זה היה מופת. אתה ראית שם את החדשנות. דברים שאת לא חשבת לדייק בטקסט, הוא גם דייק וגם אחר כך פלפל, והקשנו ותירצנו. היה מקסים, זה היה... כי באמת הייתה לו חדשנות, והחדשנות הזאת הובילה גם לפסקי דין מאוד, מאוד מעניינים. וזה חוזר למה שאמרנו קודם לכן. רב אברום ידע לקחת סוגיה קשה וסבוכה, שהייתה ריאלית, וידע למצוא מקור שאף אחד לא חשב עליו. אתן לך דוגמה גם לדבר הזה. יש שאלה, מה ההיקף של המחויבות של בעל כלפי אשתו? עד כמה דברים, יש דברים שהם פשוטים, ברורים, אבל יש, כשיש חיוב בגירושין, יש חיוב מזונות. עד כמה הוא חייב בדבר הזה? עד איפה זה מגיע? רב אברום, כדי להוכיח את העניין הזה, עד איפה זה מגיע, הביא גמרא מסכת בבא קמא, לא גיטין, לא קידושין, לא כתובות, מסכת בבא קמא, שלקראת סופה הגמרא אומרת שבעל חייב גם בגזרי העצים שאשתו מביאה קורבן. אשתו מביאה קורבן, אז יש גם בגזרי עצים. הבעל חייב לא רק בקורבן שלה, אלא גם בגזרי עצים שלה. מזה הוא הוכיח מה ההיקף הרחב של המחויבות שלו. זאת אומרת, אתה לוקח דבר שיוכל לא מן העניין, אתה לוקח אותו ומשליך. זה גם ידע עצום, בקיאות עצומה, אבל לא בקיאות טכנית, אלא בקיאות שאתה יודע להשליך ממנה הלכות. זה דבר, אני רוצה להגיד מילה על הגאונות, מה שאמר אבני הרמדים. אני יכול לומר, אני אומר על עצמי, שיעור א', גם שיעור ב', אולי לקראת סופו, לא הבנתי מה הרב אברום אומר בשיעור שלו. אלא שיעור קבוע, שיעור כללי ביום שלישי. שיעור באמת מלא חידושים, כמו שאמר הרב נריה, שיעור שלו זה ארבעה שיעורים של ראשי ישיבות אחרות. וכל הזמן חדשנות ופלפלנו.
היה קשה לי לעקוב. בסוף שיעור ב' התחלתי קצת להתחיל להבין, ואז הבנתי מה עומק החריפות, מה עומק הבקיאות, העמקות הגדולה של רב אברום. אגב, בהקשר הזה של הנהגה הרבנית, אנחנו שמענו קודם על הסיפור המופלא שלך, הרב בן דהן, שדיברת על האחדות המיוחדת שלו עם הרב מרדכי אליהו, ועל העובדה שהם שניהם, למרות שרבנים ראשיים, כל אחד יש לו את השיטה שלו והגישה שלו, היו באחדות גדולה. איך הוא אדם שבאמת חי בעולם ישיבתי, עולם שמוקף בתלמידים, מחליט ללכת, לעזוב את העולם הזה וללכת בעצם להנהגה רבנית שהיא סוג של שליחות ציבורית, שהיא לא דבר מובן מאליו לראש ישיבה. נכון. תראה, קודם כל, לרב אברום באמת הייתה אחריות ציבורית אדירה, גם בהיבט הפסיקתי וגם בהיבט של הוא ראה את עצמו, בוא נזכור, הוא תלמיד של הרב קוק. הוא במבט, הוא ראש ישיבת מרכז הרב. במבט שלו זה מבט אחריות לכלל ישראל. אני רוצה לתת שתי דוגמאות איך רב אברום, יחד עם הרב אליהו, אבל איך הם קידמו נושאים מאוד מסובכים. אחד, הנושא של, למשל, ביטול עטפת דם ברית לעולים מאתיופיה. עד שהם התמנו, הרב שפירא והרב אליהו, היה מינה, כך הייתה הפסיקה הקודמת, הרבנים השיעים הקודמים, שכל אחד מעולי אתיופיה מגיע לפה, עושה גיור, אבל גם עטפת דם ברית, כי לא היו בטוחים שהמילה היא לשם יהדות וכו'. ואברום חקר את העניין ונכנס לעומק, והגיע למסקנה, אנחנו צריכים לבטל את זה. והעוצמה הזאת, שהייתה לו יכולת לבוא לרב אליהו בוקר, אז להגיד לו, הרב, אני חושב שצריך לבטל. מה אתה אומר? והיכולת הזאת שרב אליהו להצטרף אליו, הכוח המשותף הזה היה כוח אדיר שאף אחד לא יכול, אי אפשר לעמוד מולם. אני אתן דוגמה עוד יותר חריפה, והיא הנושא של קביעת רגע המוות, שזה אולי אחד החידושים הכי גדולים שלהם, של רב שפירא ורב אליהו, שהוא לא נעשה כלאחר יד. הם הקימו ועדה של גדולי רבנים, ישבו בה באמת גדולי רבנים שהתייעצו עם רופאים, ובסוף, בסוף, בסוף, זה היה אחרי ששניהם. ורב אברום הכריע, אנחנו נקבע שרגע המוות, יש מוות מוחי, ועל פי זה אפשר, כל נושא ההשתלות היום, זה רק על פי הפסק הדין הזה. אז העוצמה הזאת, המשותפת, היא עוצמה אדירה, שבאמת הכוח המשותף והיכולת לעבוד ביחד עם החריפות של רב אברום, הגענו לדברים המדהימים האלו. כלומר, לקיחת האחריות, האחריות הציבורית. הציבורית הייתה בעצם דבר שאצלו היה מובן מאליו. בוודאי. צריך לומר בהחלט שהתלמידים שלו, תלמידי ישיבת מרכז הרב, אתם התלמידיו, הגיעו לכל סדירת האחריות הציבורית או השליחות הציבורית, בין עם רבנות כמובן, ובין גם עם אנשים שהגיעו לשליחות בכל משרדי ממשלה, בכנסת ובחברה הישראלית. אני אתן עוד דוגמה אחת, תראה, עולם הדיינות. בתי הדין הרבניים, אני מודה, בתקופתם היו פחות מוערכים מכל מיני סיבות. והם, הרב שפירא החליט מה, זה עוצמה, להגיד, אנחנו נביא שני רבנים גדולים, גאוני עולם, לתוך מערכת הדיינות. והם הביאו את הגאון הרב זלמן חיים גולדברג, זכר צדיק לברכה, שעכשיו נפטר, ויאריך ימים, הרב שלמה פישר, שניהם גאולי עולם, ישבו איתם, שכנעו אותם, הזמינו אותם, ישבו איתם פעמים רבות, עד שהם הסכימו לבוא ולהיכנס לעולם הרבנות, לעולם הדיינות, ונכנסו לעולם הדיינות, ואין ספק, שניהם רוממו מאוד את עולם הדיינות, בהנהגות, בפסיקה, בחלוציות, בדוגמה של הליכה בהרבה מאוד שטחים שדיינים עד אז פחדו להיכנס אליהם. אבל כשיש את הכתפיים של רב זלמן נחמיה, של רב שלמה פישר, אז זה בוודאי, אני חושב, ואין לי ספק שמאותו רגע עולם הדיינות הפך להיות להתייקר ולהתכבד, התייקר והתכבד יותר. אני אשלים נקודה מסוימת של הרב בן דהן בקשר להטפת דם ברית. אחד הדברים העניינים היה שהפסיקה שלהם
התקבלה גם אצל הציבור החרדי. וזה נבע לא רק מאישיותם, אלא גם... אנחנו מדברים על המחלוקת הידועה בנושא עליית יהודי אתיופיה, והצורך לעבור גיור לחומרה, וסערה שהייתה לא פשוטה כאן בעבר. תפת הברית זה היה דבר שכאב, שהפריע מאוד. הרב עובדיה היה בנושא הזה של העלאה עצמה והגיור עצמו, ועכשיו על הנושא הזה של תפת הברית. רב אברום בעצם מסתמך על דבר שהוא כתב עשרות שנים קודם לכן, בספרון קטן, שהוא הוציא לאור זכר יצחק של זרביצה לימפוניביץ', אז הוא הוציא אותו לאור והאדיר אותו, ובמבוא שמה הוא כבר התייחס באופן למדני לנושא הזה. זה היה עניין תיאורטי. עכשיו, תיאוריה הפכה להיות פרקטיקה. כלומר, אתה ראית פה, שוב, את הנושא הזה שהוא מבחינתו, הוא עוסק בלמדנות, בהיבט התיאורטי, אבל אתה יכול לקחת את ההיבט התיאורטי ולהקרין אותו. ולכן, הציבור החרדי ראה שיש כאן עוצמה, עוצמה תורנית. זה לא מגיע בפוליטיקות ולא כל מיני... לא, זה נובע מלמדנות, מעמיתה של תורה, ולכן הדבר הזה היה משמעותי מאוד. נכון, גדלות אמיתית בתורה. צריך לומר שישיבת מרכז הרב, הרב אברהם שפירא בעצם ממשיך דרכו של גם הרעיונית וגם הישיבתית של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, רבה הראשי הראשון של ארץ ישראל. יש גם קשר משפחתי כמובן. במה זה בא לידי ביטוי? קודם כל, בהיסטורית, אז הפעם השנייה שראש שיבת מרכז הרב, הרב ראשי, רב ראשי, גם רב ראשי. זה הייתה הפעם, אני זוכר, זה היה בניסן, בחודש ניסן, שבדיוק אחרי שהוא נבחר, ובדיוק היה איזה אירוע קטן, וככה רקנו וכולי וכולי, אמרתי לרב, הנה, זהו. פעם שנייה. ובמה זה בא באמת לידי ביטוי, העובדה שהרב המשיך את הדרכו? אגב, אני רוצה רק לתקן, אבי, ביניהם כמובן היה רב צבי יהודה קוק, שעשו... כמובן, בנו וממשיך דרכו שלו. אין ספק. זה בא לידי, קודם כל הנושא של האחריות, זה כמובן, אחריות כלל ישראלית, וזה בא לידי ביטוי, לדוגמה, בגירוש. בתקופת הגירוש הייתה מאוד מאוד קשה, כאן אתה ראית, איך אומרים, להיכנס מתחת האלונקה, להיות שותף עם כולם על כל המשתמע ולקחת אחריות בכל מיני דברים, וכל מיני אמירות וכולי, זה היה מאוד מאוד בולט. אז לכן הנושא של אחריות, או אם תרצה כלל ישראליות, לאור ראיית באופן פרטני וכולי וכולי. וכשאני אומר כלל ישראליות, זה לא רק בארץ, זה גם בתפוצות. בהתאם ראו עצמם באחראים. אני זוכר, רב אברום מעולם לא יצא מארץ ישראל, עד שהתמנה לרב ראשי. כשהתמנה לרב ראשי, אז אמרו לו, כבוד הרב, אתה לא רק רב ראשי של מדינת ישראל וארץ ישראל, אתה כבר רב ראשי של העולם, הגלובוס. אתה חייב לנסוע לה. ואז, אחרי לבת, יהודי שלא יצא מארץ ישראל, זה קשה לו, יצא ויצא לארצות הברית, זו הייתה פעם ראשונה, ואני עוד זוכר עם קדוטה, כשהוא חזר לישיבה, עולה לתורה, ואני קראתי בתורה, והוא לא בירך הגומל. אמרתי לרב, למה הרב לא בירך הגומל? הוא אמר, זה ספק וכולי, יש דעות לכאן ולכאן, לא בירך. פעם השנייה שהוא יצא, הוא חזר, וגם כעת דיבה על קורא בישיבה, אז הוא ברך הגומל. אמרתי, רב, רגע. או ש... כל כך הרבה שאלו אותי, מאחר ויש צדדים שאפשר להתיר, אז אני מפסיר. זה רב אברום, זה חריפות, זאת אומרת, זה... כן, צריך להתחשב בדעת הפוסקים שאומרים שכן, אני חושב שלא. מסוג התפקידים שצריך לעבור אותו בשלום. אנחנו רק ממש לסיום, הרב בן דהן, אנחנו יודעים שהביקור הכי מתוקשר של הרב אברהם שפירא, יחד עם הרב מרדכי אליעזר צה"ל, אצל הרבי מלובביץ'. נכון, היו שני ביקורים כאלו. אני בביקור הראשון לא הייתי, הייתי בביקור השני. בביקור הראשון, זה היה ביקור ששנים רבות הרבי לא קיבל רבנים ראשיים, בכלל לא קיבל כמעט רבנים מארץ, ואז, אבל כשרב שפירא ורב אליהו, הוא קיבל אותם בשמחה, ישב איתם שלוש שעות ודיבר, באמת, אז ראית את האהבה של הרבי לארץ ישראל, ואת הכיבוד שלו לרבנים ראשיים. אני יכול לומר, לספר על הביקור השני שאני הייתי בו גם, היה קרוב לשלוש, שלוש וחצי שעות, שאין מה לדבר מבחינת הספיחה של שלושה תלמידי חכמים בדברי תורה, בכל תחומי התורה, בצורה מדהימה. אני אספר פה סיפור קטן, הרב לא היה כל כך רגיל לדבר בעברית, הוא דיבר או אנגלית או ביידיש, אבל בגלל הרב אליהו הוא דיבר בעברית. מדי פעם, מתוך התלהטות בדברי תורה, התחיל לעזור לדבר ביידיש. עכשיו רב אברום לא רצה להפסיק אותו, אבל מצאת שינוי ידע שרב אליהו לא מבין. אז רב אברום היה מסמן לו כל הזמן, הרב יזה מולו, סימן לו ככה על הרב אליהו, והרב מיד היה חוזר לדבר בעברית. ובאמת, שם דיברנו על האחריות. אגב, כל הנושא של סדרים ציבוריים ודברים מסוג הזה, הרב ביקש, אמר לרבנים עושים, בואו תעודדו שיתחילו להיות סדרים ציבוריים בכל מדינת ישראל, ובאמת, הרבנים עושים קיבלו את זה, חזרו לארץ, ו...
התחילו להפיץ את זה. בהחלט, ונראה שאפשר לדבר על גדולי העולם האלה, בפרט על רב אברהם שפירא, זכר צדיק לברכה, 13 שנים לפטירתו, ימלאו בראשון של חג הסוכות. אנחנו מתגעגעים. ערב שבת של חול המועד, שבת של חול המועד. עם ישראל כולו כמובן כואב עדיין את פטירתם של גדולי ישראל, ואנחנו מודים לכם, הרב אלי בן דן, פרופסור הרב נריה גוטל, שהצטרפתם אלינו, סיפרתם על דמותו של הרב אברהם שפירא זצ"ל. ואנחנו מסיימים כאן את מגזין העולם היהודי. תודה לכם, הצופים שהייתם עמנו, אחינו מבזק חדשות. אנחנו מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20. לילה טוב.